הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור. שלום לכם וערב טוב. המתאמנת האמנותית דריה אטמנוב מדורגת במקום התשיעי. סליחה, במקום השמיני, עם סיכוי טוב להיכנס לגמר הקרב רב. אטמנוב שהיא אלופת אירופה ב-2022, הייתה גם מדליסטית, סליחה, באליפות העולם, השיגה בתרגיל הכדור ציון של 32.7, אז היא גם כן דורגה שמיני בחישוק, עם דרגת קושי גבוהה, בסוף היא קיבלה 32.400, נותרו עכשיו עשרת, תרגיל עשרת ועלות, מתברר שעלה 32.400, היא קיבלה לתרגיל עשרת, אז נותר לה תרגיל העלות, היא כרגע בפער של נקודה וחצי במקום ה-11, 10 מתעמלות עולות לגמר, 10 מתעמלות עולות לגמר, שיהיה מחר, בשייט, מפרסיות מיקס 470, ניתאי חסון ונועה לסרי סיימו במקום השביעי, גל צוקרמן שייטת הקייטפול הודחה בחצי הגמר, סיימה במקום העשירי. בסך הכל משחקים טובים לשייט, שתי מדליות, אחת כסף ואחת של יותם ראובני, הוא האלוף האולימפי. אהלן צביקה. אהלן, ערב טוב. מה, לא אמנו שנהיה במצב הזה, אתה יודע שאנחנו עוד עכשיו רוצים גריד עם... לעוד מדליות. גם מדליה ביחידות וגם מדליה בקבוצתי. הקבוצתי עוד לא התחילו. לא, זה מתחיל בשבת נדמה לי. תשמע, אני אגיד לך משהו, אני מסתכל, אתה יודע, מכל הכיוונים, ואני מסתכל גם עם הבת של מאמן, אני ברגע שזכינו בשש מדליות והיה כל ה... הבאים בתור, שהם כביכול, לא כביכול, מועמדים, ואנחנו מחכים שהם ייקחו זהב, ואנחנו מחכים שיקחו מדליות, הלחץ עליהם גדל. אני ראיתי אתמול את הטקוונדו, היא הייתה בלחץ, היא הייתה בלחץ גדול מאוד, וההתפרקות שלה אחרי הזה מראה כמה, אני לא רוצה להגיד שלא טיפלו בזה, כי אני יודע שכן טיפלו, ולכל אחד מהספורטאים יש טיפול של אנשי מקצוע, כולל, אבל הלחץ עלה, כי פתאום הסטנדרט הוא גבוה. מי שבא, אתה יודע, שלא חשבו עליו, למרות שעל הרשקו ידענו שאנחנו רוצים שהיא תיקח זהב, אבל השייט, הזה, הרחפן, היה, לא היה עליו את הלחץ הזה. ופה זה חומר למחשבה. עכשיו, אטמנוב היא חזרה משתי פציעות קשות מאוד, היא לא יכולה להיות בכושר שיא. עכשיו, אני הסתכלתי גם על מתחרות אחרות. נפצע שלוש פעמים. הם ממש כולם הגיעו לאולימפיאדה בשיא כושרה, הכינו את התרגילים האלה, הם עושות את זה מדהים, וזו תחרות מאוד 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 קשה. אבל הציבור לא יורד לפרטים, אומרים מדליות, קופצים. מבטיחים לך. לא מבטיחים, רוצים, אף אחד לא אומר מבטיחים. מבטוחס. אתה מבין, אומרים רוצים. הלוואי ויקחו. הלוואי. תראה, בוא נראה מה היא תעשה עכשיו אחרי התרגיל הרביעי. לא לכל שתגיע לגמר, שתהיה רגע. לא, זה הבעיה, להבטיח מקום בגמר עכשיו, ברור. היא עכשיו מקום שמינית שהיא, אני לא יודע בדיוק איזה מקום, כי זה משתנה כל הזמן. אני רואה איזה שמינים. אבל שתהיה בעשירייה הראשונה. כן. אורחים מופיקים, שר פלסנר ועידן זנדני, החיים על השידור ברדיו 103, שקד מורג וסתיו קורנס, ברדיו צפון 104.5, בני אלפרין, האורחים בדיגיטל, עמיתי דואק, אחיד לוק וגיא רביב. אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציית חמל, שידור ישיר בפיד ספורט. יש סחורה, זנדני? עוד רגע תהיה לנו, באמת תהיה לנו פה אלוף אולימפי, זה לא קורה כל פעם. עם זהב, לא סתם אלוף אולימפי. אלוף אולימפי, כן, זהב. כן, כן, עם זהב, עם זהב, הזהב הצרפתי. מה ראית אתמול שהתרשמת או הבוקר? תשמע, שהג'מייקנים לא הגיעו, אפו בחצי הגמר של ה-400, זה מדהים, מפני שג'מייקה הם לא נופלים מהאמריקאים במאוצים, אבל הם למדו מהפשלות של האמריקאים, כלומר חיכו אותם. ראיתי אתמול את הקפיצה במות נשים,
היה מדהים, ראיתי את כדוריד שלך, היה כל המשחקים, אף אחד לא נגמר מעל אחד הפרש. לא, היה אחד שהיה שניים. אתה מתקן אותי. כן, היה אחד שהיה שניים. שניים, שכבר המשחק היה גמור. היה כדורעף, ארצות הברית, פולין, מדהים. הפולנים לא פריירים, וזרקו את האמריקאים, זה לא פשוט. והיום יש, בשש וחצי מתחיל לחצי גמר כדורסל. כן, אבל רק, אתה יודע, משחק אחד הוא באמת רלוונטי. נו, זה המשחק. כן, זה המשחק. זה המשחק, גרמניה צרפת, הצרפתים במשחק האחרון נגד קנדה, פתאום התהפכו לעומת כל הכישלון בטורניר. אנחנו עם שלום וערב טוב, מברוק, שפו וכל הברכות שאפשר לאלוף האולימפי שלנו בגלישה. תום ראובני, אהלן תום, ערב טוב. אהלן, מה נשמע? אנחנו בסדר, איך אתה? אני בסדר גמור, מנסה להקל לאט לאט את ההישג שקרה פה בשבוע האחרון. חזרת לארץ? לא, אני עכשיו נמצא בכפר אולימפי בפריז. אתה תישא את הדגל בטקס סיום? כן. לא, עדיין לא קיבלתי שום הבטחה שכן, אני יודע שאני כן אהיה בטקס סיום וחוזר לארץ. אוקיי, אם תיסע את הדגל, מגיע לך. אתה לא מתגעגע הביתה? אחרי כל החודשים והשנים שבילית בחול? כן, אני חושב במיוחד עם הנפילת מתח של אחרי התחרות וההישג המטורף הזה, פשוט כן אני רוצה קצת להיות בבית, אבל מצד שני, אני מאוד אשמח, אתה יודע, להיות כאן בטקס, אף פעם לא יצא לי לחוות, לא הייתי בטקס פתיחה של אולימפיאדה, ואף אחד לא מבטיח לי שאני אהיה בטקסים בהמשך, אז נראה לי זה חוויה לחוות את זה, וגם לאט לאט להקל את מה שקרה, וכנראה שאני אגיע לארץ, יהיה טירוף שלם, אז לפחות שאני אוכל קצת, להתאושש מהתחרות ולהגיע לארץ במצב שאני יכול להכיל את מה שיקרה. המשפחה איתך? לא, המשפחה שלי הייתה במרסיי והיא חזרה לארץ. כן, לקחה את המדליה ונסע הביתה. הכי חשוב, אתה מבין, הכי חשוב. כל הכבוד להם. איך בחור בגילך מקבל החלטה ב-י"א, כיתה י"א, לעבור לאקסטרני, להתמקד בספורט, בצורה הכי טובה שיש. אמנם הוצאת, הבנתי, תעודת בגרות אקסטרנית, וזה לא משנה אם זה אינטרני או אקסטרני, אבל ההחלטה הזו בגיל הזה, באמת להקדיש את כל החיים לים, וזה לא משחק כדור, אתה באמת כל היום בים. אז ההחלטה נבעה אחרי תחרות ב-2016, סיימתי שלישי באליפות עולם, עד גיל 19 וראשון עד גיל 17, ובעצם זה היה אותו תקופה שנבחרת איגוד השייט בישראל יצא עם החלטה לבנות נבחרת אולימפית, ובעצם היה לי פגישה עם אבא שלי והמנהל המקצועי של האיגוד, והוא אמר לי, תום, אנחנו חושבים שאתה יש לך הרבה פוטנציאל, עכשיו עשית מדליה בתחרות מאוד טובה, ואנחנו מציעים לך, אם אתה רוצה, לא חייבו אותי בשום צורה, מציעים לך להצטרף אלינו לנבחרת, אבל הם אמרו לי, סביר להניח שאתה לא תוכל ללכת לבית ספר, כי זה דורש, אתה יודע, זה כבר לא חוג, זה... תגיד, כמה שעות התאמנתם ביום? אז זה בערך, בוא נגיד, בין... לא, אבל זה, אתה קם בבוקר, אז או שאתה הולך לחדר כושר, חוזר הביתה, אוכל, מתושש, יוצא לאימון ים, זה לא רק האימון עצמו שהוא נע בין שעתיים וחצי לשלוש וחצי שעות דומיים, זה גם להרכיב את הציוד, לפרק את הציוד, לדאוג שהכל בסדר, לנקות את הציוד. כן, אבל גם לדאוג שאתה אוכל, לדאוג שאתה מתושש, ובשבילי בית ספר, כאילו להיות בבית ספר באופן כמו תלמיד רגיל, ידענו שזה לא יאפשר את הסיטואציה. ואבא ואמא הסכימו לזה? אז ניסינו להגיע להסכמה עם הבית ספר, שאני לא אגיע, רק אגש לבגרויות, כי גם הייתי תלמיד טוב, וידעתי לשבת לבד בבית וללמוד, הם לא הסכימו לזה, אמרו שגם יש חוק כזה שאומר שצריך מינימום מסוים, ובעצם באתי לאבא שלי, זורם איתי על הכל,
אבל באתי לאמא שלי ואמרתי לה שאני רוצה לעזוב את הבית ספר, ואני חושב שאתה יודע, הם ראו ילד שהוא מאוד ממוקד, ילד שהוא שפטן, ילד שיש לו חלום, ואמרתי להם, כאילו, אל תדאגו, אני הולך גם לסיים את הבגרויות, והבטחתי להם את ההבטחה הזאת, יכלתי גם לא לסיים את הבגרויות, ובעצם למדתי לבד בחדר שהאיגוד סידר לי בשדות ים, למדתי לבד בין האימונים, לא למדתי יותר מדי, כאילו באיזשהו מקום אני חושב שזה היה יותר אופטימלי, כי הייתי לומד מתי שאני יכול, אם זה 8 בערב, 6 בבוקר או 2 בצהריים, זה מתי שזה התאים לי בלוז, ואני לומד כמה שמתאים לי, ומתי שלא מתאים לי אני מתאמן. ממה שאתה רואה, מה שאתה רואה בסבב, אתה כבר מספיק שנים בסבב, עם גולשים אחרים, גם הם מקדישים את החיים שלהם למקצוע? גם גולשות. אני חושב שהישראלים עושים את זה מאוד טוב, אני רואה את זה גם אצל הגולשות, כי הרבה מהם מקריבות את החיים שלהם בשביל הדבר הזה. בסבב קשה לדעת, כי כל אחד שנמצא הרבה זמן בחול, ואת כל השבועות שאנחנו עושים בחול בסבב, אז אתה רואה שהוא מקריב את החיים שלו, אבל אני לא יודע מה קורה אצלם בבית, ואני גם לא רוצה שהאנשים שמאזינים לנו יחשבו שצריך להיות, לעזוב את הבית ספר כדי להיות אלוף אולימפי. אני מכיר הרבה ספורטאים מצוינים שלא עזבו את הבית ספר, ואני גם עדיין היה חשוב לי לסיים את הבגרויות, ובאיזשהו מקום אני גם חושב שהפסדתי פן חברתי מאוד מאוד גדול, ויכול להיות שהייתי יכול לעשות את זה בצורה אחרת, ועדיין להגיע להישגים שהגעתי, אבל בכל זאת, אתה יודע, אני לא מסתכל אחורה ומתחרט על דברים. לא, איפה היה הבית ספר שלמדת ועזבת אותו? בראש העין. זהו, אז זה צריך להיות קרוב לים, כי אתה לא יכול להתאמן בראש העין. זה אחת הבעיות פה. היו משתמנים בשדות ים, אז היית צריך לעבור לגור באזור שדות ים. אבל תאר לך בחול שאתה צריך 1,000 קילומטר לזוז. נכון. כן, אז עברתי לגור בשדות ים, האיגוד סידר לי שם לנה, הייתי גר שם במשך השבוע, חוזר הביתה בערך כל סופש או כל 2 סופשים, אבל הייתי יכול לדוגמה לעבור לבית ספר שבאזור שם, או יש הרבה דוגמאות, זה לא בהכרח שהנקודה שלי זה מה שחייב, כאילו אתה יודע, אני לא רוצה שילד יבוא, בן 17 יגיד טוב, ובן יעזב את הבית ספר. לא, יש חלק מהספורטאים בג'ודו ובזה שהם לומדים, הם בווינגייט באקדמיה ולומדים בשפעים. כן, אבל פה לא הייתה אקדמיה, תגיד תום, יצאת למשחקים האולימפיים, ומכל השיחות שניהלתי עם יודע דבר, כי אני בדרך כלל לא יודע כלום, הם אמרו לי, אם הוא עושה את העשירייה, הוא שיחק אותה. אף אחד לא בדיוק ספר אותך כאלוף אולימפי. נכון, אני חושב עשירייה זה קצת מעליב. עכשיו. לא, לא, נכון, אני חושב שמי שאמר לך שאני הולך לסיים עשירייה זה קצת מעליב. ידענו שהעשירייה די בטוחה אצלי, מראש, בכל תחרות גדולה אני בדרך כלל נמצא שם. אתה יודע, אני הייתי באולימפיאדות וסיקרתי גולשים, חלקם ישראלים מהטובים בעולם בזמנם, ושאומרים לי, אתה יודע, עשירייה בטוחה מראש, ואז הייתי רואה, שימו את השירות מקום 37, הייתי מתעצב, מה שנקרא. נעצב. כן. לא אמרתי בטוחה חתום נעול, אבל ידענו שיש לי את היכולות להגיע לשם. שדיברנו לפני אולימפיאדה, אני וגל, ידענו שיש לי את היכולות בתחרות כאילו רגילה להיות בעשירייה, בתחרות מצוינת להפיל לחצי גמר, אז זה להיות מקום שני שלישי לפני השוטי גמרים. וביום גמרים, זה תמיד סימן שאלה גדול, כי זה כל תלוי איך אתה מגיע באותו יום, אבל ידענו שיש לי את היכולות ביום טוב, להפיל לשיעוד גמר ולהביא מדליה. לא דיברנו על זהב, דיברנו על מדליה בצורה אופטימלית, ואתה יודע, זה היה המטרה, ידענו שהמטרה זה מדליה, לא פרסמנו את זה בשום מקום, דיברנו על זה בינינו, אבל ידענו שגם אם נסיים 4 או 5, זו תוצאה טובה. כן הפתעתי את עצמי, אם אתה רוצה לשאול את זה. השתתפת בתחרויות שבהם היה עוד הניקוד הישן? כשלא מגיעים... הוא היה בדגם הקודם גם. למרוץ המדליות כשהכל אפס.
בדגם הקודם. שמושכים את הזה, אז שמה, פה ברגע שמגיעים למרוץ האחרון עם אפס, זה הכי טוב, כי אז הלחץ מופעל, לא מופעל, כמעט רק מופעל ביום האחרון. זה לא בדיוק נכון, כן. לאורך כל התחרות יש לחץ, כי אתה רוצה בעצם כן. להפיל לשוט ליום הזה, אז מקום ראשון עולה ישירות לגמר, כן. מקום שני ושלישי עולים ישירות לחצי גמר, ומקום 4 עד 10 עולים לרבע גמר. עכשיו הרבע גמר זה השוט הכי קשה, כן. כי הסיכויים שלך לעלות, אתה צריך לסיים 2, ראשון או שני מתוך 7 כן. גולשים. זה קשה מאוד. עכשיו, זה קשה מאוד, אני הייתי בהרבה שוטי חצי גמר והרבה שוטי רבע גמר, ולאורך הקמפיין, כמו שאתם ראיתם גם בתוצאות, לא באמת בלטתי שם. אז באמת עבדנו על זה הרבה, אבל גם אם אתה ברבע גמר, אף אחד לא מבטיח לך, לא משנה כמה אתה טוב, אף אחד לא מבטיח לך שתעלה איזה שוט שהוא מאוד קשה. גם אתה מספיק, אתה עושה טעות אחת קטנה, ואתה מפסיד שתי מקומות בשנייה. אז ידענו, כל השבוע היה מאוד חשוב כדי להפיל לחצי גמר, או לגמר עצמו, ידענו ועבדנו מאוד קשה בשביל זה. ואני חושב ששם היה לחץ, וגם בחצי גמר היה לחץ, ובמקום היחידי שלא היה לחץ, זה היה בשיעוד גמר. שם הרגשתי הכי נוח. תכף נגיע לשיעוד גמר. ידעתי שכבר הבטחתי את המדליה. אז אני הייתי בלחץ בשבילך בגמר, אבל נגיע לזה. כולנו, כל המדינה פה הייתה, פתאום כולם התחילו להבין במטורולוגיה, זרמים, רוחות, תת ימי. לא, אם יהיה רוח, אם לא תהיה רוח, אם יהיה מרוץ, לא יהיה מרוץ. כל הציבור פה, אתה עוד לא הגעת, כל הציבור פה כבר ימאי, יכול להיות רב חובל. אבל תסביר לי, אתה אומר, עבדנו קשה על הקטע של להצליח בחצי גמר. תסביר לי מה זה אומר, זאת אומרת, הכנה, איזה הכנה, ללמוד את היריבים, כי אתה עובד קשה כל יום. כן. אז את היריבים אני כבר מכיר, כי יצא לי לגלוש נוקדם הרבה זמן, אנחנו לא היינו צריכים לתחקר אותם יותר מדי, כבר ידענו כמעט את כולם, כאילו ידענו טוב כי התחייתי מולם בשיעוטים כאלה, אבל לאורך כל הקמפיין האחרון, היה לי תמיד עקב אכילס במדליות, הייתי עולה ליום מדליות שני, שלישי, רביעי, חמישי, ואיכשהו הייתי מסיים פחות טוב תמיד ממה שאני עולה, אולי בתחרות אחת, בעצם הצלחתי, או שתי תחרויות, הצלחתי לשפר את המקום שלי, וזה תמיד היה רק במקום אחד, אף פעם לא עשיתי איזו סנסציה מטורפת ביום גמרים, וידענו שבאולימפיאדה זה יהיה המאני טיים, הכי חשוב, אתה יודע, בסוף זה, אתה מחליט את המדליות, זה יכול לבנות או לשנות, כאילו זה שנה לך את כל הקריירה, אם אתה מצליח ביום הזה. אז בעצם מה שעשינו, אני וגל, עם כל הנבחרת שיש לי, ואני רוצה להגיד להם תודה כל כך גדולה, כי בזכותם הם הכינו אותי ליום הזה כל כך טוב, אז היינו עושים כל שבוע, פעם בשבוע, יום דמו לשוטי גמרים, אז היה קצת יותר אנשים, היינו בערך בין 6 ל-8 גולשים בכל יום כזה, ובעצם עשינו, ספרנו ניקוד, אז 5 שוטים כל יום, אז זה קצת יותר מהרגיל, אבל רצינו להתאמן על זה כמה שיותר, ספרנו ניקוד כללי של כל 5 שבועות, כן. ובנוסף, כל שיוט, זה מטעם עצמי, אז זה היה פרס כספי מטעם הספונסר של הנבחרת, למקום ראשון, שני, שלישי בסך הכל, ומהכסף שלי, אני אמרתי כל מי שמנצח שיוט, כאילו מנצח אותי או שיוט מסוים, מקבל ממני עברה בביט של 100 שקל. ובעצם יצרתי אווירה, שלי עיקב, עכשיו 100 שקל זה לא הרבה כסף, אבל אתה יודע, הם מתחרים שלי, זה חברים שלי, זה כואב להעביר להם, כאילו לא כואב, אבל זה לא משהו נוח להעביר להם כסף, והם, להם זה מאוד כיף לקחת ממני כסף באיזשהו מקום. בוא נתעכב רגע על הקטע של הדגם, שבסך הכל הופעה ראשונה משחקים אירופיים, הפויל, ואתה התוודדת אליו לפני, כמובן לפני, שאתה משווה אותו לדגם הקודם, זה פשוט, זה גם הרבה יותר ויזואלי, הדגם החדש, אתה יודע, באמת, אנחנו רואים אתכם עפים באוויר, מה זה עושה לכם, לגולשים עצמם? מבחינת האקסטרימיות של הדגם, אתה מתכוון? כן, לשינוי בדגם. להתרגל אליו. אתה יודע, פעם אני זוכר אתכם מפמפמים, אתה יודע, לפעמים שאין רוח, פמפמים את ה... כן. את האריס הקודם. אז הדגם החדש הוא מאוד טכני, צריך תמיד לשמור את ה...
בעצם יש לנו כנפיים מתחת למים, תמיד צריך לקשור, לשמור את הכנפיים בגובה מסוים, כי אם הם יוצאים החוצה, אז אתה נופל, ואם הגלשן נוגע במים, אז אתה גם יכול ליפול. ובהתחלה, בתחילת הדגם, היה לנו מאוד קשה, כל הזמן היינו מתרסקים, כל הזמן היינו נופלים, כי לא, בעצם לא ידענו, זה כמו שאתה עובר אני מנסה לחשוב על דוגמה, אבל נגיד על מרכב לרגיל שנוסע לאחד אופן. ייקח זמן ללמוד אותו בהתחלה, ולקח לנו באמת שנה באחד שהצלחנו לשלוט עליו, ואז להתחיל להתחרות עליו. כן. אבל אני מאוד אוהב את הדגם החדש, הוא כיפי, המהירות מאוד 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 גבוהות, הוא אקסטרימי, אני חושב שהוא נראה טוב בעין, אני אישית מאוד אהבתי לראות את השיעוד מר שלי אחר כך, והבנתי גם מאוד. גם אנחנו, אבל לנו גם היה את האינפוגרפיקה שהסבירה לנו כל הזמן איפה אתה. Yeah. וזו השאלה באמת, לפני שאנחנו רואים לדבר על גל, המאמן שלך, מי קיבל את ההחלטה לבחור את הנתיב שבחרת בגמר, אתה או המאמן? אני. זו החלטה שאני קיבלתי, וקיבלתי אותה בערך 10 שניות לפני שהלכתי לצד הארוך. למה? למה בחרת כך? אז בעצם במלאה, שהלכתי לכיוון השאר, שבעצם שם אני מחליט אם אני הולך או ימינה או שמאלה, כן, ראיתי שהרוח זזה ימינה, אם אני עכשיו מסתכל לתוך הרוח, אז ראיתי שהרוח זזה ימינה, ובעצם זה נותן יתרון ללוט שמאלה, אם אני מאמר על זה שהרוח תסתובב חזרה שמאלה. אז זה משם ההחלטה, אפשר להגיד שזה אימור, אני הרגשתי שזה הדבר הנכון, אני לא ציפיתי ששתי הגולשים האחרים יעלו לצד השני, אני חשבתי דווקא שהם יעלו איתי, אבל בסוף זה אימור שהשתלם, ואני חושב שגם אם הייתי עולה לצד השני, הייתי מצליח לעשות שוט מצוין. כמה פעמים תוך כדי המרוץ השתנתה רוח? אתה זוכר? אז אני מדבר איתך, כן, אני מדבר איתך על שינוי שבערך 15 מעלות, זה שינוי מאוד מינורי, אבל בסוף הוא עושה את ההבדל בין ראשון לשני או ראשון לשלישי. הרוח כל הזמן זז, הרוח בסוף זה לא משהו יציב, הים הוא אף פעם לא יציב, וזה מה שמעניין בענף שלנו, שיש הרבה טכניקה, טקטיקה והרבה אסטרטגיה, ולך זה נראה פשוט, כאילו אתה פשוט בוחר צעד, אבל יש הרבה דברים שמתלווים לזה, ההחלטות לפני, החלטות בין רגע לפעמים, כן. שיכולים לעשות את ההבדל בין זהב לערד, תחשוב. מתי הגעתם למרסיי? כמה ימים לפני התחרות? אז אני הגעתי שבוע לפני, אבל התאמנתי שם, הייתי אומר, בערך 100 ימים. קודם בהכנות. בוא נדבר כן. על המאמן שלך, גל פרידמן, כן. מאמן נבחרת הגברים. מדליסט ארד ב-96, אלוף אולימפי ב-2004 באתונה, ועכשיו מאמן של אלוף אולימפי, כולנו מכירים את גל, עוד מאותו ספורטאי, אפילו ספורטאי צעיר, אני הייתי בתחרויות שלו ב-95, עוד לפני האולימפיאדה באטלנטה, גל הוא טיפוס, התחברת אליו? אז לא, לפעמים קשה להבין בדיוק מה הוא רוצה. כי הוא גאון. הוא באמת גאון. כן, הוא יש לו, יש לו את הצורה שלו לדבר ולהביע דברים, אבל יש לו הרבה ידע, והוא יודע מה הוא אומר, הוא לא, כאילו כמו שאתה אומר, הוא גאון. הוא מבין הרבה, אתה יודע, לא סתם הוא הגיע לתוצאות שהוא הגיע, וכן, אני חושב שזה עזר לי הרבה. כמה מאמנים היו לך מאז שהתחלת לגלוש? בערך... אני חושב שאת גל יש לך שנים. מה? 5 מאמנים, כן. אני זוכר שהיו שם את השינויים. יש דבר אחד שאני בטוח שלא תרגלת. נו. את התקווה. למה? אני ראיתי אותו שקר לי. עמדת שער יפה, גם אני עמדתי בסלון שלי ושרתי יחד עם אשתי, אבל כי היינו שמחים מה זה, כי לקחת את זה ירד לנו מעות מהעיניים, אבל את זה לא תרגלת. אני אגיד לך את האמת, זה לא אנשים יודעים, אבל אני עמדתי על הפודיום, ולא שמעתי את המוזיקה. והיה שם אנשים, רגע, תקשיב, היה שם אנשים בקהל ששרו מחוץ ל... כאילו לא היו בפזמון הנכון, וזה כאילו נורא בלבל אותי,
כי היה מאוד, מאוד קשה לי, כי אתה לא שמעתי מתי זה מתחיל, מתי הקצב מתחיל, ואתה יודע, אתה כול לך בהתרגשות סי, אבל המצלמה התמקדה בך, וראו את השפתיים, אמרו את שערות המילים. כן, ראו את הליפסינג שלך, וראו שאתה שולט במילים. תום, מה עכשיו? נחים, חוזרים להתאמן, מה קורה עכשיו? כאשר תחזור הביתה כמובן. כן, אז אני רוצה קצת ליהנות מהחוויה הזאת של להיות אלוף אולימפי, ולכת קצת לחופשות גלישת גלים, וקצת להתנתק מהקטע התחרותי, עדיין להתאמן באיזשהו אופן מסוים, אבל פחות להיות בחלק התחרותי, ולהתחיל גם כבר לחשוב על... מתי יש איזו תחרות מטרה הבאה? יש זמן, לא? אז אני כרגע מתכנן תחרות הבאה, זה אליפות עולם שנה הבאה, שזה יולי 2025, אם אני לא טועה. אז יש עוד הרבה זמן. כן. כן. יש אליפות אירופה באוקטובר, ואני מחליט לוותר עליה. תשמע, בסוף, אתה יודע, אולי תגיע לקטע של... להיות גם גולש גלים, לא רק גולש רוח, תגיע למקום קסומים כמו טעיתי, ותחפש שם את הצינור, גם שם עד שלמדתי מה קורה, אתה יודע, כבר אולימפיאדה שנייה של ענף הגלישה הזה, ואני עדיין לא מבין כלום. תשמע, את האישיות, אתה צעיר, אתה באמת צעיר, אתה בן 24 בסך הכל, אבל את האישיות ואתה מודל לכל ילד, ספורטאי ילד, ספורטאי ילד שבוחר ויודע כבר בגיל נער או אפילו בגיל ילד מה הוא רוצה להיות שיהיה גדול. לא הרבה יכולים להיות אלופים אולימפיים. תראה, אני... אבל אני לא חושב שזה צריך גם להגביל את זה רק לספורטאים. בסוף כל ילד... כן, ברור, כל אחד בתחומו. נכון, כל תחום וכל תחום ראוי ל... למקום שלו ולדבר שלו, וכל ילד ראוי לחלום בגדול, וזה המסר שאני רוצה לתת לילדים. כל דבר שזה לא יהיה, שאתם באמת אוהבים לעשות, תעשו אותו בדרך הכי טובה שאתם יכולים, וזה הסוד להצלחה. תראה, אני אימנתי בהרבה מקומות, בכל מיני מקומות בעולם גם. וברוסיה היה לי עוזר מאמן שקראו לו טיכוננקו, שהוא היה... חבר הנבחרת שלקחה את האליפות של האולימפיאדה, גולד מדל, ועכשיו האנשים האלה, ברוסיה לפחות, כשהוא מגיע למשחק, כשהוא מגיע למקום, אומרים, אולימפיק צ'מפיון, עד סוף חייו, ולרי טיכוננקו, גולד מדל אולימפיק צ'מפיון. ברור, גם עכשיו, הוא... לא, לא, השאלה אם בישראל, כמה זמן ייקח? על הכיפק. אבל מגיע לך כל הכבוד. מגיע, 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 מגיע. הכל, הכל, הכל. ולא הייתי מספיק יהודי לדבר על הפרס הכספי, אבל גם הוא מגיע. לא, מגיע פי שתיים. הכל מגיע. תודה רבה. תום, שמור על עצמך, תהנה בחופשה, תבוא בראש נקי לאליפות העולם. אנחנו מצפים. תודה. ביי, להתראות. להתראות. תשמע, ילד 24 זה כבר לא ילד, יש, אתה יודע, מפאים בגילו בצבא, אבל ההחלטה שהוא לקח, אתה יודע, פשוט שינתה את הכיוון בחייו. נכון. עכשיו הוא מתאמן. הוא לכל חייו. כל היום, צביקה, הוא כל היום סביב העיסוק. בים. אתה יודע, לא רק ים, גם מחוץ לים, גם עבודה מנטלית, גם עבודה תיאורטית, תקשיב, זה... זה הקדשת חיים לקטע הזה. באמת הקדשת חיים, וזה מרשה, אותו דבר אגב גם שרון קנטור. כן, נכון. בסך הכל... זה באמת משהו מגיע. הקדישה גם את חייה על העניין. כן, וכנראה זו הדרך. ברור, זה כביכול תחרות חובבנית, אבל פה זה מקצוענות, זה מקצוענים. ברור, שם כולם... אני רואה את הילדות פה בהתעמלות, בנות 14, 15, 16, 17. אני רואה פה עכשיו, במסך, הן מתאמנות כמו מקצועניות, 6, 7, 8 שעות ביום. למה לא 12? לא, עם ה... עם עוד דברים. 12 שעות. אז כבר בגיל כזה, אין מה לעשות. בשביל להגיע לרמה הזאת, בשביל להיות באולימפיאדה, להתחרות באולימפיאדה, זה המצב. הלוואי בענפי ספורט אחרים היו מבינים את זה. ושתבין, שהן אוכלות עלי חסה ומקנחות בקוביות קרח. כן. הדבר היחיד שאני מזדהה איתן זה קוביות קרח באספרסו. גילי ורמוד, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. הפועל באר שבע, הערב בסיבוב השלישי
של מוקדמות הקונפרנס ליג בשעה 10:50, 18:50, או בשביל מליניאק 6:50, הוא לא יודע אחרת. שידור בספורט 2, נגד מלאדה, אני לא אגיד את השם השני, אני חלש מאוד בשמות. מלאדה בולסלאב. כן, אתה, לא, אתה תותח. הוא תרגל לקראת השידור היום. כן, בכל מקרה... אני שיחקתי נגדם ב-2006. אוקיי. הבנתי. אבל בכל מקרה, הליגה הצ'כית כבר משוחקת בשלושה משחקים, והמלאדה הזו עם שני הפסדי ליגה וניצחון, הגומלין, אמרתי ליגה צ'כית? כן, מצ'כיה. הגומלין יהיה בשבוע הבא בבולגריה, שם תארח באר שבע, אבל אתה יודע, אם אני זוכר נכון, לבאר שבע תמיד היה בלגני קבוצות צ'כיות. כן, שמע, יריבות קשות, הצ'כים ידועים בפיזיות שלהם, אגרסיביות, אף פעם לא פשוט נגדם, למרות שבאר שבע לדעתי די נחלה הצלחות נגד היריבות הצ'כיות שלה, הם עושים ככה זה שקלול, אבל יריבה שלא יהיה טיול לבאר שבע, אבל אני כן חושב שהיא צריכה לעבור אותה, סיימה מקום חמישית העונה שעברה בליגה הצ'כית, העונה כמו שאמרת, ניצחון אחד ושני הפסדים בליגה, קבוצה שיחסית, גם היום ההרכב על תארת הכדורגל הצ'כי, אין זרים בהרכב שם, אבל פשוט זה לא יהיה. ההרכב של באר שבע כבר בידך, עד כמה שאני שומע. כן, כן, באר שבע, השינוי המעניין, יש שני שינויים מעניינים, הראשון זה יוספי, שפותח לראשונה בהרכב, תומר יוספי, עונה שעברה הושע להפועל חיפה, עונה מוצלחת מאוד שלו, חזר לבאר שבע העונה, שיחק מעט כמחליף, פותח היום במקום ספר, במקום אנטוניו ספר, שהוא בעצמו פתח לראשונה משחק קודם, אבל אנחנו רואים מתחילת הדרך שקוז'וך פחות הולך איתו, עוד בתחילת העונה סטויאנוב פתח שם, אז היום יוספי לראשונה מקבל את המפתחות במרכז השדה, ובצד ימין, גיא בדה שניסע, והייתה ציפייה שאולי קיניונס הקולומביאני ייכנס שם, אזי אחמד הצעיר, שנה שעברה הושל לסכנין, פותח שם באגף. כל השאר זה אותו הרכב. ושאני לא אשכח, אליאסי חוזר לשאר, על חשבון מרציאנו. אוקיי. הוא יצא מהפציעה. כן, קוז'וך התלבט, אבל אני מבין שזה מה שהוא בחר בסוף. איפה עוד אחזנו? מכל השחקנים שבאמת צירפו, אתה רואה באמת כבר שיפור מיידי? קודם כל, צירפו שני זרים. קנגווה, שבעיניי חיזוק נהדר מהכוכב האדום בלגרד, שחקן נבחרת זמביה על הספסל היום, פעם ראשונה. חושב שהוא יהיה בכושר, אז הוא אחלה חיזוק, וחתם אתמול עוד חלוץ, צרפתי קמרוני, אם אני לא טועה, שהוא לא בסגל לפי מה שאני מבין. שאתה עובר על הרזומה שלו, לא כזה מרשים, מגיע מליגה שנייה בערב הסעודית, רוב הקהרה ליגה שלישית בצרפת, מעניין, חידה, אבל כרגע שניהם לא פותחים, ובכלל יש לך הרבה זרים על הספסל, ספר שדיברנו עליו וקיניונס, וגם שושנצ'ב, ארבעה זרים על הספסל היום אצל באר שבע, רק אלדר לופז, הזר היחידי בהרכב, וויתור כמובן פצוע. ויתור כבר כן, ויתור, אבל יעדר, מה שנקרא, כמה חודשים, אני מקווה שיחזור במהרה, אבל הפציעה שלו השביטה אותו לתקופה ארוכה. כן, ובחלק ההתקפי, אתה יודע, חתם אתמול החלוט, וזה משהו שבאר שבע משוות אליו, כי מתקשה לייצר מצבים. גם במשחק הקודם נגד הבולגרים, הם הפקיעו בשני מצבים נייחים, בקרן ובכדור חופשי, מתקשה לייצר מצבים, מתקשה להבקיע, והחלוץ הזר הזה שהגיע יהיה משמעותי מאוד אם הם פגעו איתו או לא. על הכיפה, גילי, המון תודה. יאללה, ביי ביי. תבלה. שוב, שידור ישיר בשעה 10:50, 18:50, ספורט 2. אנחנו נוסעים לפריז עכשיו, עוזי דן, ספורט הארץ, אהלן, ערב טוב. אהלן. אני מבין שאתה בהתעמלות אמנותית עכשיו? כבר לא, חתכתי בהתעמלות אמנותית, ראיתי קצת טיפוס, ואני כבר באתלטיקה, יש ערב גדול גדול, צריך להבין שנכון שאני מתחיל לתחרות עוד שעתיים, אבל בגלל שזה לא היי דימן דיוון, מה שנקרא אצל העיתונאים, אז יצא עיתונות פה כבר מפוצץ במריבות על מקומות. נכנסתם, עשו לכם הגרלה או שנתנו לכולם?
לא, לא, אני אומר, אז אני אומר, יש אירועים שהם high demand event, מה שנקרא, ואז יש הגרלה, אבל יש אירועים, הצדיק הדעה שהציון גדול וכו', כמעט אף פעם הוא לא כזה, אבל בגלל שהציון פה מבחינת מקומות לעיתונאים, פחות, יש פחות מקום מאשר בטוקיו, בלונדון וכו', זה בגלל שהערב מאוד מעניין, גם גמר 200, גם 400 משוכות, קיצור, אני כבר באתלטיקה. על הכיפק. טוב, דריה אטמנוב זה מוקדמות, אני משוכנע שבגמר, אם וכאשר היא תעלה, אתה תהיה. בוא באמת דבר איתי על מה צפוי היום באתלטיקה, קודם כל הגדולה מכולן, לא? או השנייה הגדולה מכולן. כן, אני איתך. היום... אני באמת מתכוון שאתה אומר הגדולה מכולה. השנייה אמרתי, תיקנתי, זה ריצת ה-200 מטרים. לא, תשמע, חשבתי שאתה מדבר על הספורט ההיא. תשמע, נועה ליינס יכול היום לעשות את מה שהוא חולם עליו, לעשות דאבל, זאת אומרת הוא חולם על טריפל, כמובן גם על השטיחים, אבל 200 זה הריצה החזקה שלו, זה מנה הוא התחיל, הוא לקח את המאה בפוטו פיניש מדהים, הוא חוגג ואף פה על עצמו בכל הזדמנות אפשרית, כולל בפסק מוקדמות של ה-200, הוא רץ ביחד עם בלסינג שלנו, ויצא לי להיות טוב, או מיקסון, עם, אתה יודע, הוא באמת ניצח מקצה מוקדמות, התחיל לדבר על חברה שלו ועל פה ושאר, מצד שני, אם הוא מנצח היום ויש לו סיכויים טובים, אז הוא באמת עושה, נכנס להיסטוריה האולימפית. 100-200. אבל אני חושב ש... כן, אני חושב אבל שלמרות נועליים וה-200 מטר, המוקד של הערב הזה הוא דווקא 400 משוכות נשים, לפעמים קבול מצד אחד, מקלפלין האמריקאי מצד שני. אם אתה שואל אותי, יש פה סיכוי מסוים, אפילו סביר לשיא עולם, שתיהן בכושר מצוין, המסלול פה טוב, יריבות גדולה, יהיה מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד פתוח. יש פה אימורים, ההולנדים מדברים, בטוחים שפים קבל תיקח, האמריקאים בטוחים שמקלפלין, האחרים מתחלקים חצי חצי. כן, אבל אם אנחנו חוזרים דווקא לאמריקאי, הוא אמר שהוא רוצה לקחת 5 מדליות, הוא רוצה גם לקחת בשטיחים, והוא רוצה גם לרוץ 400. הוא לא יכול לרוץ... כן, כן. לא, 400 הוא לא יכול לרוץ. לא, לא, לא. לא, לא, הוא יכול לרוץ ב-400 שליחים, הוא לא יכול לרוץ... כן, ב-400 שליחים. ב-400, הבנתי. חשבתי שאתה מדבר על... הוא רוצה לשבור סי-סי-סי, הוא הרי בשחצן... אין לו ברקסים. לא, קודם כל, קודם כל, קודם כל הוא שחצן מאוד, שנידו הוא טוב. הוא טוב, כן. שלישית, אתה יודע... לא, שלישית, היו כאלה שעשו 4 זה, זאת אומרת, קרל לואיס עשה 100-200 שליחים ורוחק. וקפיצה לרוחק. כן, בוא נגיד ככה, בוא נראה שהוא ייקח היום את הזהב ב-200, אחרי זה נדבר. הזהב ב-100 היה על חיוף. תשמע, הוא לא מתברר, אתה יודע, הוא מתברר שהוא באמת ספרינטר מדהים, אבל הוא רץ 200. הזינוק שלו לא טוב ב-100. הוא לא רץ 100. זה מה שאני אומר. הוא לא בולט. תשמע, לא, גם בולט, היה מזנק לאט. היה רץ, בולט התחיל לרוץ 100 כדי לשפר את הזינוק שלו, כי הוא היה רץ 200 במקור. לא, הוא היה 400 במקור, 400 במקור שירד ל-200. לא, אבל הוא שהוא... כן. לא, אבל בתור נער, אבל הוא נהיה רץ 200 כנער, ובסוף התחיל לרוץ 100 בגיל די מאוחר, כדי לשפר את הזינוק, והפך לסיין היסטורי ב-100. תשמע, גם קרל לואיס וגם בולט, אולי שני הרצים הכי גדולים בכל הזמנים, בגלל שהם גבוהים, זינקו גרוע. ליילס לא גבוה, ועדיין מזנה גרוע, אבל עדיין, אתה יודע, הוא היה 98.5 או 99 מטר לא במקום הראשון, וניצח. בואו נראה מה הוא יעשה היום, אבל שוב, הוא הכי טוב היום, אבל הוא לא טוב כמו האלה שהוא חושב שהוא רוצה להיות. יכול להיות שהוא יום אחד יהיה. כמו שאתה אמרת לי פה לפני יומיים שלושה, ג'קסון הג'מייקני בסוף יהיה יותר גדול ממנו. כן, ג'קסון באמת הולך להיות הדבר הבא לדעתי כמובן הצנועה. תגיד, איזה מקצועות שדה היום, מקצועות טכניים יש שם?
שנייה, נאמן שהתקלת אותי, אני לא יודע, יש קפיצה משולשת, ויש עוד, אין לי דמול העיניים, אני לא זוכר, אבל יש קפיצה משולשת גברים, אתמול היה, היו המוקדמות, תוצאות יחסית חלשות, אבל זה לא אומר, אתה יודע, במוקדמות צריכים לעלות, ראינו את זה בקפיצה במות נשים, אתמול, הרי היו 19 שעלו לגמר, 20, אחת פרשה, כי עם 4.45 עלו לגמר, אתמול היה גמר מצוין, נינה האוסטרלית ניצחה את האמריקאית ולקחה בתוצאות טובות, אז אתה יודע, מוקדמות זה מוקדמות, גמר זה גמר. כן, עוזי, תבלה, נשתמע בראשון לסיכומים, תודה. ביי. תשמע, באמת, אני צופה שמתאפשר לי שלא מתנגש לי עם שידורים מענפים אחרים באתלטיקה, יש שם מופעים סופניים, מצד שני, יש לך ענפים שתקועים, כך למשל את הקפיצה לרוחק. אתה יודע שהיום אתה לא יכולים להגיע... לא, אבל אני אומר, אתה יודע, אתה מגיע עם, עושים שם 8.45, 8 מטרים, 45 סנטימטרים, שהשיא של פאוול היה ב-91. 8 מטרים, 95. תשמע, כשאני מסתכל... זה אחד השיאים העתיקים שיש. כשאני מסתכל... יש פחד לדרוך על הקו. בסדר, אבל עובדים על זה. וזה לוקח, אני רואה לפעמים מרים אחרי זה, הוא איבד 20 סנטימטר, הוא הולך מאחורי הקרש, הוא קופץ, אז זה 20 סנטימטר, 18 סנטימטר, זה המון, זה לא נפטר. אבל אתה יודע, זה שזכה במדליית ארד, היווני. כן. הוא דווקא את הקפיצה הראשונה שהוא עשה, הוא ממש היה כמה מילימטרים מפסילה. יפה. אבל אז זה אתה מנצל את המקסימום שיש לך. אבל עדיין, אני מצפה באמת שיש שם קצת שיפור באירוע הזה, כי זה מקצוע יפהפה. גם בקפיצה במות, כמה אתה תגיע? לשבע מטר? לא תגיע. אני לא חושב ששבע, שבע, חמישה סנטימטר. כן, אתה ב-6.25 היום. והוא גם הולך סנטימטר, סנטימטר. כן. אתה יודע למה, יש מקומות שזה בונוס. אז, היה רוסי, בובקה. כן. הוא היה בזה, לכל אליפות, הוא היה מקבל על שבירת ה-C, את הג'ובות. הוא היה קובע את זה במקומות ש... עזוב, עזוב, זה לא... שלא יהיה תביעה דיבה. זה תמיד מזכיר לי את ה-C של סוטו מיור, בקפיצה לגובה, 2.45 מטרים, זה היה במקום שגם שהייתי בקובה, לא הצלחתי למצוא אותו. זה היה עוד לפני הגולדן... ברור, לא היה את כל זה. ואז היו מזמינים אותו תחרויות ראווה. אני פגש אותו בסיד. תחרויות ראווה, והוא היה, אומרים לו, אתה שובר את ה-C... כן. כך וכך את הזה. כן, כך וכך מרצדסים. זה עוד היה קסטרו בסיו. אנחנו עכשיו עם סורוקה מן, ערוץ הספורט. אהלן, ערב טוב. אהלן, מה נעים? אהלן. כבר התחיל. צביקה, אתה כבר רואה? אני רואה, הצרפתים התחילו בבליץ, אבל היית... גרמנים התחילו בבליץ. מה? גרמנים התחילו בבליץ. הגרמנים התחילו בבליץ. כן. ועכשיו קצת הצרפתים קצת חזרו לתוצאה נורמלית, בפיגור עדיין. מה אתה צופה, סורוקה? יש שיגידו שזאת לא פעם ראשונה שהגרמנים מתחילים בבליץ מול צרפתים, אבל לא משנה. הבנתי התחיל באיזה 12-2 מאוד מהיר, וגנר ושרודר עם 10 נקודות משותפות, הצרפתים לא כל כך מצאו את הידיים ואת הרגליים. מה שמעניין, לפחות ב-7-8 דקות הראשונות, זה מי שלא נכנס למשחק. רודי גובר. לא מקבל עד עכשיו בקוד בכלל, זה נראה שבנפן הכל אחרי שלב בתים לא טוב. מה קרה שם? כי הוא אמר, הייתי פצוע במשחק הקודם, כי היה כבר בלגן בנבחרת הצרפתית עם מישהו. פורניה. עם פורניה וזה. אבל מה קרה עם רודי גובר? האמת היא שקשה לשחק עם רודי גובר. בדיוק, זה מה שקרה עם רודי גובר. וגם בלי מומד ימה, כי רודי גובר זה שחקן שהארסנל ההתקפי שלו מאוד מאוד מוגבל. נכון. והרבה פעמים נבחרת הצרפתית שיש לה גם בעיות לסורט, הוא יותר טוב ממנו. נכון, בטורניר הזה כן. גם הגנתית, גם התקפית. רודי גובר, כשיש לידו במינסוטה את אנטוני אדוארדס ואת קארל אנטוני טאונס, אז אתה לא צריך את הנקודות מרודי גובר, אבל בצרפת שיש לך שחקנים שהם לא אנטוני אדוארדס וקארל אנטוני טאונס, צריך את הנקודות מכל מי שתורם, ורודי גובר הוא בעצם מינוס בהתקפה, כשהוא משחק בהגנה עם וומבניאמה, אז וומבניאמה לא יכול להיות מסתת את היכולות שלו כסנטר, הוא כן טוב, אבל לא דווקא כסנטר, כי אז הצבע יותר צפוף, וסטן קולה שהוא באמת בנהן מבחינת צרפה כמה 15 שנה כבר, ממציא את המבחינת שלו מחדש תוך ידי הטורניר הזה, סביב קורדינייב, סביב יבוסלה, ונראה איך להתקדם, אבל גרמנים בינתיים התחילו כמו שחשבנו, ניצחו בשלב הבתים, ובינתיים נראים טוב כבר עכשיו.
כן, הגרמנים יש להם מכונה בינתיים, אבל המשחק עוד ארוך ורחוק מהכרעה. כן, כן, רק התחלנו. מה אתה אומר, מה אתה מרחין לנו למשחק השני? אני מנסה לשאול, אני מחפש טכניקות טובות לשמור על יוקיץ', כי האמריקאים, סתם, בגדול האמריקאים, אני חושב שהם הם כאילו, קודם כל הם ירצו לראות ג'ואל אמביד טוב יותר, כי ג'ואל אמביד התחיל את ההכנה מזעזע, התחיל גם את הטורניר עצמו מזעזע, המשחק נגד ברזיל, עוד קבוצה שהייתה אמורה לעשות צרות לארצות הברית מבחינת מסה, וריבאונד התקפה, אמביד היה המשחק הכי טוב שלו בטורניר, ובעיניי הוא מפתח גדול, הוא יקבל הרבה דקות מול יוקיץ', הוא עשה 14 נקודות עם 7 ריבאונים, ושיחק רק 12 דקות נגד הברזילאים, בעיקר שומרו אותו למצ'אפ הזה, לראות אם הוא מצליח להראה קצת את יוקיץ', להוציא אותו משלוותו, אולי לעשות עליו סלים, לגרום לו לעבוד קשה יותר בהגנה, כמה במפים להטיש אותו, והשאלה השנייה זה מה האמריקאים הולכים לעשות נגד בוגדן בוגדנוביץ', שבאמת יש לאמריקאים גם את הולידי, גם את אדוורדס, גם את דרק ווייט, מספיק שחקנים שיכולים להגביל אותו, ואז כמה סבים יכולים לקבל משחקני המשנה שלהם, מאברמוביץ' שעשה עבודה טובה במשחקים הקודמים, מלוטינוב, ולראות כן, באמת איך נצטרך לספור. אבל אברמוביץ' נכנס בשביל להרביץ נו, לרכז שלהם, לפטי מילס, כן. ואז הוא התחיל איתו, אתה יודע, קרב להוציא אותו מהמשחק. אני... כן. אני ישבתי ככה וחשבתי, ואני בטוח שלא יעשו את זה, אני הייתי שם את לברון, נותן לו אמביציה לשמור על יוקיץ', אבל זה משבש להם את כל, את כל התיאוריות. אני חושב שאם לברון ישמור על יוקיץ'... אני חושב שהוא נורא ייפגע דרך אגב. מי? אמביד? אמביד לא יכול לשמור על יוקיץ'. אבל הוא ייפגע, אם זה מה שעשו. מבין שלושת הסנטרים, אדבאיו יותר טוב ויותר יכול, כי אמביד נותן לך לוח, הוא לא נדבק לך עם הרגליים, הוא לא מונע את המסירות של יוקיץ'. צריקה, לברון שכנע אותו לבוא, כן, והוא ויתר על ה... והוא עולה כל משחק, הוא מקבל את הבוז מהצרפתים, בגלל שהוא לא לקח את ה... אבל גם להביך... לא שאני רואה אגב מה הצרפתים עושים עם גובר אמביד והוא בסוף לסורט הכי טוב ופואריה נפצע. נכון, אז תראה, אז אני חושב שאמביד יפתח על יוקיץ' ונראו איך יסתדר. אם אמביד באמת יהיה בכושר שהוא היה נגד ברזיל, בכושר שהוא היה בעונה רגילה נגד יוקיץ', כשהוא משחק נגדו כבר, אז אם ימשיכו אותו. אם לא, יש את אדבאיו, יש את דייביס, יש אפשרות להביא דאבלים, יש אפשרות להחליט בסרביה שאתה משאיר אנשים חופשיים והאמריקאים יעשו את זה הרבה. 10.5 10.5 אני חושב. אבל המשחק המרכזי בחצי הגמר זה עכשיו. דבר איתי סורוקמן על לאורי מרקנן עם החוזה הזה, הוא בסוף יהיה מורמוני. יכול להיות, כסף מדבר, הדתות שותקות. בינתיים הוא פיני, עדיין פיני, אבל הוא מעניין. זה 10, סליחה, 10. כן. אז כן, אתמול הוא חתם על חוזה חדש ביוטה עוד 220 מיליון דולר, בעיקר מה שהחוזה הזה אומר, בגלל כל מיני דברים שקשורים לתקרת השכר, זה אומר שהוא לא יוכל לעבור בטרייד השנה. אז למה זה מעניין? כי הוא היה השחקן הכי מעניין בשוק כרגע, ודיברו על זה שגולדן סטייט רוצים אותו, אבל מסרבים לתת עבורו את ברנדין פוג'ימסקי, ודיברו על זה שקבוצות אחרות התעניינו בו. כלומר, הוא היה הצ'יפ שדיבוג על גולדן סטייט כמו... כל כך התאים, אבל לווריורס אין הרבה בחירות דראפט לתת, ולתת כישרונות צעירים, וכסף זה לא עניין, שוב, זה לא עניין של כסף, זה עניין של משכורות להשוואה, אבל ג'יוטה ספציפית רצו את פוג'ינסקי, וגון נסית לא הסכימו לתת אותו, ונראה איך מסתדר להם, בינתיים מה כאן נשאר ביוטה. אז איזה העברה יעשו גולדנסטייט? בכל זאת הם צריכים לחזק את עצמם? בגדול הם מן הסתם איבדו את קליי תומסון, אין להם יותר מדי מה לשחק. הצ'יפ טרייד העיקרי, הטרייד צ'יפ העיקרי שלהם זה אנדרו ויגינס, שבאמת לפני שנתיים היית אומר להם שהם להעבירו את ויגינס, זה היה נשמע משוגע לגמרי, כן. אבל מה לעשות, דברים השתנו, ויגינס בשנתיים מאוד מאכזבות, ועכשיו אפילו לא נתנו לו לשחק בחודשי הקיץ, על פי הדיווחים שהיו, כדי לשמור עליו כנכס לטריידים, שזה קצת עצוב, אבל... אף אחד לא רוצה אותו כל כך. נכון, הם יצטרכו לחשוב יצירתי. בינתיים הם יקבו שהשדרוגים הקטנים של באדי היל ודיאנטוני מלטון וקייל אנדרסון יספיקו, ושסטף יהיה בריא ושדרימון גרין יש לא... להם את ה... יש להם את הספייס בסלרי קאפ, זה 64 יותר. כן, לא, יש... אין להם כלום. הם באמת, הם קבוצה עמוסה לעייפה. בשביל זה הם נתנו לכלי ללכת. הם, לא... הם היו... רצו גם לגרין לתת ללכת. גרין זה קצת יותר מוכב, לא חושב שהם היו מיופדים משניהם, אבל הם יצטרכו למצוא פתרון כפרטים, בעיקר לקוות שקומינגה ישחק כמו ששחק בשנה שעברה פה, ג'יימסקי יעשה עוד קפיצה קדימה, ואולי מזה תבוא הישועה.
כן, טוב, רבע הראשון נהדר, 25-18, גרמניה מוליכה לצרפת, שרודר וואגנר. הצרפתים הורידו לשתיים, אבל הגרמנים פתחו את חמש. אתה יודע, באמת, אבל רק התחיל, אני חושב, רק התחיל. יש משחק מדהים בשבילך, אבל אתה לא תראה את זה עכשיו. סורוקה מן, נשים, חצי גמר, כדורף נשים. כמעט הוא נחנק. מערכה חמישית. כמעט חנקת אותו דרך השידור. לא, לא, הוא אספורט. לא, כדורף נשים שלחת אותו. יש כדורסל, הוא ילך לכדורף נשים. במשחקים אולימפיים רואים תמיד את הכל. אחר כך, כדורף נשים, שתיים בין לברזיל, רבותיי, זה הרמה הכי גבוהה שיש. יש כאן שתי טלוויזיות פתוחות, אחת על צרפת גרמניה, ואחת מחזיקים אצבעות לדריית. גם אצלנו זה אותו דבר פה. כן, אנחנו מחכים, עוד שני סופרים תרגילים וכאלה. כאילו אנחנו מבינים מה קורה שם, אתה יודע מבחינת התרגיל, אם זה טוב או לא טוב, שהיא עולה בשבילי זה כבר טוב. בדיוק. על הכיפק, סורוקה, תודה. ביי. עולה סופה של נעים בשקט. טוב, אנחנו עכשיו עם שלמה וייס, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מכבי חיפה, מה יהיה, לאיפה הולך שיבלי, שהוא אחד המבוקשים, חמזה שיבלי, אחד המבוקשים ב... בין קבוצות ליגת העל שרוצות אותו, ליאור קאסה גם כן. צריך להגיד שיש לא מעט שחקנים, יש 7 שחקנים שנקרא מחפת את השיל, שורנוב אמנם יצא להשאלה לחול, אבל כמו שאמרת, יש את שיבלי, שגם הפועל תל אביב, גם חדרה, גם סכנין רוצה אותו, פוטגרנו שהרבה מאוד קבוצות רוצות אותו, ליאור קאסה, גוני נאור, יש הרבה שחקנים שמכבי חיפה שימצאו את עצמם מושאלים בתום חלון העברות, אבל מה שמדאיג את האוהדים של מכבי חיפה זה לא לעברות, זה עוד רחוק. זה לא, אני מאמין שלקראת תחילת הליגה כבר אנחנו נראה את השחקנים שיודעים שאם לא בתוכניות הולכים לקבוצות כדי להתחרר. לא, השאלה היא מבחינת מכבי חיפה שווה ששיבלי ילך לליגה שנייה, הם צריכים לתת לו דקות בליגה ראשונה. לא, לא, הוא לא ילך לליגה שנייה. לא, הפועל תל אביב רוצה אותו. אז הפועל תל אביב רוצה כל מה שיש, הכל מה שזה, אז אנחנו נותן כסף. אני חושב שבעניין של שיבלי יתנו לו כן להחליט, אבל יש לו שתי הצעות מאוד טובות מבחינתו בליגת העל, גם חדרה, גם סכנין. אז הוא צריך לשחק בליגת העל. אני מסכים איתך, אבל גם הפועל תל אביב רוצה, ומסי דגו מאוד מופיל לחץ. כן, ברור. כן, יש לנו עוד את קאסה. יש את קאסה, לקאסה ולגוני נאור סעיף שהם מושאלים, להפועל ירושלים לזכות ראשונים. אבל הוא לא רוצה ללכת לירושלים חזרה, לפחות גוני. וזהו, אז אני חושב שבמקרה של גוני, אם הוא יצא זה יהיה לקבוצה אחרת, אולי אפילו במחירה. במקרה של קאסה, אני חושב שאם זה יהיה בארץ, הוא כן יחזור לפועל ירושלים, שגם מבחינתו זה עדיף, אבל... לאן גוני יכול ללכת לקבוצה שתקדם אותו? שמעתי שיש לו הרבה הצעות, מפי אלה שרוצים שאני אשמע. מי? שמעתי שיש לו הצעות, גם מארץ, גם מחול. מחול אני לא ראיתי. אני גם, לא, ראיתי ושמעתי גם, אני לא יודעת כמה זה, אתה יודע, בסך הכל הסוכנים... מכיר את כל ההצעות האלה. תראה, גוני נאור יכל ללכת למכבי נתניה, צריך להגיד את האמת. זה קבוצה טובה בשבילו. כן, עכשיו זה כבר סגור. במהלך הדיבורים על העסקה עם איתן, אז אולי גם השם שלא עלה כאחד השחקנים, הוא לא רצה באותו בזמן הזה. אז אני חושב שאני מסכים איתך שזו הייתה קבוצה שיכולה לקדם אותו מאוד. הבנתי, מי עוד הולך? יש שם יותר מדי, אפשר עוד, אתה יודע... שורנוב אמרנו, ילך לקבוצה בחול, לגבי ליאור קאסה, גם אמרנו ישאל, גם שיבלי, שימיץ', אם ימצא בלם אחר, אז אם ימצא בלם אחר, אז באמת הוא יושאל, הוא ימחר, סליחה, לקבוצה אחרת, ויש גם את גוני נאור, כמו שאמרנו, ועוד שחקנים שאני מאמין שתוך כדי סופות גרנו, יש עוד שחקנים, אבל מכבי חיפה צריך להגיד, רוצה מאוד להתחזק בשני שחקנים זרים בשני הכנפיים. עכשיו אני מבין שכל הזרים והלא זרים לא בארץ. רק 3, שימיץ', כן, קורנו הם וסונגה. הם לא מתאמנים עכשיו, עד מתי נתנו להם חופש? אני מבין שיש בעיה עם הלחזור. עד יום שלישי. כי אתה יודע, מחכים פה כל לילה. לא, עד יום שלישי, ביום שלישי הם אמורים לחזור. הם היו אמורים לחזור טיסות. בהתחלה ב... כן, כרגע יש להם כרטיס טיסה לטיסות חזרה. וביום שישי... זה כבר באמת לא תלוי בהם. אחר כך יום שלישי. בסופו של דבר, כן, אני חושב שבמקרה של, של השלושה האלה, אז באמת מכבי חיפה צריכה אותם לקראת הליגה, אולי אפילו יותר מלקראת חצי גמר גביע טוטו, אבל ביום שלישי הם אמורים לחזור. הבנתי. בוא נדבר קצת על גביע טוטו, קריית שמונה.
השיגה ניצחון בחורה על בעונה שלך בחזרה בליגת העל, 2-1 על סכנין. כן, צריך להגיד שקריית שמונה היא קבוצה, דיברנו על זה שבוע שעבר, אם אני לא טועה, אמרתי לכם, היא תהיה קבוצה, זה המטרה, בלי כוכבים, אבל עם הרבה שחקנים שנעים ביחד, רצים ביחד, בדיוק כמו שהיה שנה שעברה, זה מה ששי ברדה ביקש גם מאיזי שרצקי, מהנהלה, זה הקבוצה שהוא רצה, לא סתם ויתרו בקלות על אנטי והסכימו לו לעבור, להשתחרר ואחר כך לעבור לריינה, זה מה שאמור להפיין את קריית שמונה, ראינו את זה גם משחקי גביע טוטו, אבל עדיין רוצים להביא עוד חלוץ לקבוצה, עוד חלוץ זר, יש מקום להרבה זרים, רוצים להביא עוד חלוץ זר. כן, מה עוד היה לנו? מה קורה בהפועל חיפה? עירוני טבריה וחיפה נפרדו בתיקו אחת. עוד פעם, המשחקי גביע טוטו, אני חושב שהפועל חיפה הראתה את זה שנה שעברה שהם לא אינדיקציה, אלא גביע טוטו זוועתי ועונה נהדרת מבחינתה. גם הסגל שלה מצומצם. היא צריכה לחזק את הסגל. זה מה שבאתי להגיד. מה שמדאיג יותר את הצוות המקצועי זה שהסגל מאוד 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 צר. הסגל מאוד מאוד צר. יש בערך 17 שחקנים, אתה יודע, שאפשר להשתמש בהם ברוטציה. נכון, ברלין הושל לעוד עונה, בסופו של דבר משהו שרוני לוי מאוד רצה, אבל רוני לוי מצפה לפחות לעוד 3-4 שחקנים. כמה מקומות עוד לזרים יש שם? לדעתי עוד או 3 או 4, יש שם את כמובן את פרננד מיימבו זר, עוד זר שהביאו מבורקינה פאסו, אם אני לא טועה, ויש את אנטילבסקי, יש עוד מקום לעוד 3. על הכיפק, תודה וייס. תודה. דריה אטמנוב סיימה את התרגיל האחרון שלה במוקדמות, את העלות עם שתי העלות, אחת נפלה, זה הפחתת נקודות, אבל תכף נראה, נקווה שהשופטות לא שמו לב. אנחנו נוסעים לפריז, יהודה מעיין, יושב ראש ארגון הטקוונדו. אהלן, ערב טוב. ערב טוב גם לכם. בוא תספר לי איך זה תפס אותך אתמול, הקרב של אבישג סמברג. קודם כל, מה זה, איך זה תפס אותי? אנחנו שתמנו שם, היינו בקרב. היה נראה טוב עד 20 שניות מתום המערכה השנייה, ושם קצת איבדת הכיוון, ואחרי זה בסיבוב השלישי הפסדנו, ונגמר הסיפור. כן, את זה ראינו, אבל אתה יודע, אני מסתכל על הקריירה שלך, אני מכיר אותך הרי המון שנים, ואתה אחראי ל3 מדליות, 2 של גל ו1 של שחר, אתה לא מצליח עם נשים. קודם כל אני מצליח מאוד עם נשים, נדבר בתחרויות, אני אומר, עובדה שאת איגוד השייט לפני שבאתי לא היה בכלל נשים, והיום הנשים הן כוכבות גדולות. זה לא עניין של נשים או גברים, תשמע, אנחנו עושים את כל המאמצים בכל הכיוונים, לפעמים מצליח יותר, לפעמים מצליח פחות. אז אתה לא מאוכזב בשלב זה, יש מסקנות כבר שהסקת לקראת עתיד הקרוב? קודם כל אני מאוכזב מאוד, מה זה לא מאוכזב? למה ראית מישהו שלא לוקח מדליה ולא מאוכזב? ברור שאנחנו מאוכזבים. אנחנו אבל איגוד מספיק חזק, יש לנו גם בעוד שבועיים פה עוד תחרות של הפאראולימפי, גם שם אנחנו יכולים לקבל או לא לקבל, ואנחנו נגמור את החודש הזה, נגמור את הפעילות הספורטיבית, ואז נחשוב איך אנחנו מתקדמים הלאה. הבנתי. איך אתה מתרשם מההצלחה שלנו בשייט? מדליות כסף וזהב, וגם ה-470 מיקס סיימו מקום שביעי. אתה יודע, גל צוקרמן נכנסה לסימן, הפסידה בחצי הגמר, אבל היא סיימה מקום עשירי. בסך הכל מיקומים יפים. מה זה מקומים יפים? זה פצצה, מה זה מקומים יפים? מי היה חושב לפני זה שנחזור עם שתי מדליות? זה דבר שהוא פעם בדור קורה, וקודם כל אני זמר בשביל ישראל שזה קרה, אני גם מכיר את תום וגם מכיר את שרון, ונשמע, חגיגה גדולה לשייט, וכל הכבוד. אני חוזר איתך לקטע של טקוונדו, אפשר להגדיל את בסיס הילדים והילדות שיגיעו לענף הזה? זה ניתן. העניין לפי... זה לא להגדיל את הבסיס. הבסיס הוא יחסית גדול אפילו.
כמה פעילים יש ופעילות? יש בסביבות 1,700 שרשומים שעשו פעילות שנרשמת מבחינת ה... כן, 4 תחרויות בשנה. כן, כן, יש לנו יותר מזה. הבעיה זה, הסיפור זה לא להגדלת הבסיס, זה להגדלת אלה שמסוגלים לעשות תוצאות. וזה ההגדלה שלנו, זה בדגמי הנוער והאקדטים. וכמובן, נבחרת בוגרים. יש לנו היום בסביבות 80 לוחמים ולוחמות שבקטגוריות האלו. אנחנו נצטרך לעשות חשיבה נוספת, מה, איך אנחנו מצליחים לקדם גם את הנוער יותר קדימה, גם לשמר את החברה הוותיקים, יענו ותיקים, גיל 22-23, אתה מבין? מה זה ותיקים? כולם ילדים פה. כן. אם נעבוד נכון ונדע מה לעשות, אני מעריך שאנחנו לקראת הסיבוב הבא, עוד פעם נהיה לגלגל. אחרי האולימפיאדה הקודמת, שאבישג לקחה את המדליה, היה איזשהו רעש, והילדים רצו לבוא לשם וזה, ולא גידלנו, לא הצליח מישהו ללכת יותר קדימה, שישתתף באולימפיאדה בגברים וזה. קודם כל, היינו נציגים מאוד חזקים, רק הם לא הצליחו להיכנס, בתקוודו להגיע לאולימפיאדה, זה קריטריונים קשים. אני חושב שבין הכי קשים שיש היום בקריטריונים בעולם, כי כמות הספורטאים שיכולה להגיע לתקוודו באולימפיאדה היא נמוכה יחסית לענפים האחרים, ואז הקריטריונים מאוד חזקים, עובדה ש... בוא נגיד, כל המהלכים שעשינו היו נכונים, כולל הקרבות מול ערב הסעודית, אם היינו מנצחים, אז לפי כל התכנון והזה, היום היינו במדליה, אבל זה אם. כן, זה אם, אני כבר ראיתי 20 שניות, 20 שניות מה שאתה מדבר עליהם, כי אני רואה גם כמאמן, משיכת זמן, היא הפסיקה, היא רצתה רק לא להפסיד, ולא הלכה בשביל להמשיך לנצח, וזה היה הבעיה פה. רצה להם למשוך את הזמן, ואז היא אכלה אותה. אני, קודם כל, אני לא בטוח שזה הסיבה, בסדר? גם, דרך אגב, תמיד אני... אגב, הסעודית היא לא רעה, אי אפשר לזלזל בה, היא יריבה מצוינת. שנותנים לכל יריבה... לא, לא, היריבה מצוינת. אני רק רוצה להזכיר לך, צביקה, היה פעם אמרה של דוביץ' שוויצר למתנגד. כן, יש מתנגד, ברור. יש מתנגד, אנחנו לא נמצאים לבד על המגרש. נכון, אנחנו חושבים שאנחנו נמצאים לבד. לא, גם הצד השני רוצה מדליות כמונו. והובלנו יפה, נלחמה מאוד טוב, ואיך אתה אומר, היה מכה אחת בראש, שלא הייתה מתוכננת, ועוד איזה נגיעה, וככה זה מתרדק, כמו שאתה לוקח במכה בשנייה האחרונה, אתה גם יכול להפסיד בשנייה האחרונה, ולצערי הרב, זה היה חלק שלנו הפעם. אבל תשמע, היא נתנה שם קרב, היא ספורטאית, זה לא בא לעשות שם הצגה, היא ספורטאית שברוך השנים מתאמנת, והייתי שם עד הלילה, וראיתי הפתעות נוראיות כאילו, אנשים שברו רגליים, ידיים, עניינים, ובסופו של דבר מחכים מדליות, פעם אנחנו למעלה, פעם אנחנו למטה. כן, אגב, התאיתי אותך, גל צוקרמן סיימה שמינית, לא עשית. לא, לא, מדהים, אני אומר עוד פעם, לא ציפינו, אתה יודע, לגמרים ברמות, ברמות כל כך גבוהות. בוא נגיד, רק לפי ההיגיון. חמישית, סופי? לא יודע אם זה סופי. לא, אם הוא בינתיים, עוד לא נגמר. קוליפיקיישן. כן. לא נגמר. דרך אגב, ברמת התכנון של השייט, לא היה מתוכנן שתי מדליות, היה מתוכנן אחד, זה היה ידוע בגלל התוצאות הקודמות, ובסופו של דבר, אתה רואה, מה, קוראים הרבה ניסים באולימפיאדה, ואחד מקבל את הנס, והשני מפסיד. אבל זה היופי של המשחקים. החוכמה שלנו בתור איגוד, ובכל אלה שמתעסקים, איך אמרת קופמן, הרבה מאוד שנים בדרך, בעסק הזה, אז איך אמרת, היו לי 3 מדליות ושתיים, 4, גם כן היו. התאוששנו גם מ4, אנחנו צריכים להתאושש גם מעכשיו, לעשות חושבים על מה הולכים, יש לנו נוער, בכלל לא רע, יש לנו גם נבחרת בוגרת, נבחרת בוגרת, זה חבר'ה בני 21-22, גם אבישג היא בת 22. כן, בסך הכל. היא לא בת 30, לא בת 30, אז אנחנו צריכים לראות. אבל שהייתה בת 19, שהייתה בת 19, ובאמת נובדי בקטע הבינלאומי, היא חזרה עם הרד, היא הייתה המדליה הראשונה של המשלחת בטוקיו. נכון. ואז אל תשכח, לא היה קהל, ולא היה דברים כאלה, זה בסך הכל הקל על כל הצעירים. אני דרך אגב מסכים. כן, גם קרב עם סעודיה, זה כאילו נגד כל הערבים וכל הזה, זה יוצר עוד יותר לחץ. סעודיה, אנחנו בשלום עכשיו. כן, כביכול שלום, ראיתי במגרש איזה שלום.
בסדר, אבל עדיין... תקשיב, אנחנו היינו במגרש, זה עולם של איזה... קודם כל זה עולם לפי... לא לפי דעתי, זה עולם הכי יפה פה בפריז, אבל זה לא עוזר, הייתי מוכן שיהיה גם באוהל בדואי, אבל היו שם איזה 7,000 איש ביציים, לנו היה ייצוג לא רע, בסדר, ראו אותנו, שמעו אותנו, הלוואי שזאת הייתה הבעיה. יהודה, תבלה, תבלה. מה זה תבלה אחרי המועקה שהיה לי בלב, אני יכול לבלות? כן, כן, אתה יכול, יש הרבה ספורט לראות, יש המון גמרים לראות. אתה אי ספורט כל זה... חייך, ויש באמת מה לראות בפריז. אז היום ישבתי באתלטיקה, וראיתי באמת בבוקר מי נגד מי, שומע? כן. 70,000 איש צועקים. זה לא אותו דבר. טוב, אתה רגיל רק לים במכות, זאת הבעיה. לא, רגיל... לא, אני... או שבים או שמרביצים. אני אוהב ניצחונות. כן, זה נכון. זה אנחנו עובדים. זה לזכותך יאמר. קהל יש מספיק, אנחנו צריכים שהספורטאים שלנו ירצו לנצח. כסף, לא כסף, חסר, כסף חסר לאיגוד או שהכל בסדר? תמיד חסר כסף, שנה הבאה אני צריך להיערך. נראה לי שצריך לעשות כמה מהלכים מעניינים שנה הבאה. מקווה כן. שנצליח לעשות אותם. אנחנו מספיק פיקחים וחזקים ונגמר התחרות. עכשיו כבר מתחילים לחשוב על הסיבוב הבא. יהודה, שוב תודה. יש לנו, דרך אגב, לא אמרתי, יש לנו צוות מקצועי מצוין. אנחנו מכירים את יחיאם ולהקתו. אבל אתם מכירים, אבל אני צריך להגיד, יש לנו מנכ"לית מצוינת, קוראים לנו השמיטה. גם... ושני החבר'ה, אני אעזור להם לא להפריע, נעזור להם קצת, ונעלה בחזרה על דרך המלך. יהיה בסדר. המון תודה. תודה רבה לכם. תבלה. טוב, אז רשמית, צביקה, דריה אתמנו ולתה לגמר. יופי, מזל וברכה. מזל וברכה. עכשיו צריך לעשות הופעה יותר טובה בגמר. כן, בסדר. אתה יודע, בגמר זה כבר אחרת. מתי זה הגמר? מחר? אני חושב שמחר, כי בשבת זה כבר הבנות, או אולי אפילו בשישי. הקבוצתי. אני לא יודע. המשחקים נגמרים ביום ראשון. כן. אתה מבין? אז יש קבוצתי. אז הקבוצתי... אני באמת לא יודע ולא רוצה להטעות, אבל... תקב נבדוק. אבל באמת, אתה יודע, אני מקווה, אני שמח שהיא עלתה לגמר בין 10 המתעמלות. יש לה מספיק זמן להיערך, יש לה מאמנת את הילד זוסמן, שכבר הביאה מדליית זהב עם לינוי אשרם. ותשמע, לינוי אשרם באיזשהו מקום, זה משהו שיושב לך על, על הכתף. ברור. אתה יודע, זה, אתה מחליף כאן אלופה אולימפית, וכמה ניסיון שיש לדריה, היא בסך הכל עוד ילדונת, היא ילדה ב-19. כן, היא גם סבלה מפציעות. הפציעות, בוא נגיד, היא התגברה כי היא מתחרה, נגיד. בסדר? רק היא יודעת כמה כואב וכמה לא. אתה יודע, אגב, לא ראיתי מתעמלת אמנותית מכל, איך זה נקרא, הפלקס והפוינט, ומה שיש להם באגן כתוצאה מהאימונים, שלא סובלת מפציעות. כן. לא, היא שברה רגל וזה. כן. טוב, זה... גרמניה, צרפת, מחצית 33-33. יופי שמשחק שם, מה שאני רואה ככה. כן, כל משחק, כל סל עובדים קשה מאוד. כן, אנחנו מחכים לעוד שיחה לפריז. ראית משהו במשחק שאתה יכול להגיד לי? אני ראיתי שגרמניה הובילה כל הזמן. גרמניה הובילה. עכשיו אני רואה ש-15-8 לצרפתים ברבע השני אחרי 25-18 לגרמניה. כן, הרבע השני, הגרמנים קצת נחלשו, הצרפתים קצת הצליחו לחזק את השליטה שלהם מתחת לסל. כן. הגרמנים שהתחילו עם כמה שלשות לא מצליחים להחתיר, המשחק הופך להיות אגרסיבי, 33-33, זו תוצאה מאוד נמוכה. הגרמנים ברור. רגילים ליותר, בוא נראה. אנחנו עכשיו עם יניב תוכמן, שליח וואלה לפריז 2024, אהלן תוכמן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. איפה אנחנו תופסים אותך? אני בדיוק במעבר מהתמנוב לכדורסל. הבנתי. אז התמנוב עלתה לגמר ואנחנו מבסוטים. מתי הגמר, יניב? הגמר מחר 3:30, אני לא זוכר אם זה אצלנו או אצלכם. אוקיי, ומתי התחרות הקבוצתית? מוקדם יותר, באזור 11. בבוקר המוקדמות ובערב הגמר? לא, בשבת נדמה לי. כן, המוקדמות הקבוצתי, שני תרגילים,
בשעה 10 או 11 אצלכם. אוקיי. אז יש שם שני תרגילים, אתה יודע, שני מקצועות, כן, שני כן. מכשירים, בניגוד לאישי שזה ארבעה. החל מאחרי הצהריים, דריה תמנוב, חמרנו היורשת של, של לינוי אשרם, ראשון לציון על המפה, לינוי גרה במזרח של ראשון, דריה במערב, אבל הכל נשאר בראשון. חוץ מכמה דברים שהלכו לראש העין, הכל בסדר. כן. תגיד לי רק דבר אחר, מחר מתן רודיטי, השחיין שלנו במים פתוחים, סיים אגב בטוקיו במקום הרביעי, יש לו את הישג השיא של השחייה הישראלית, הוא אמור להשתתף מחר במשחה במים פתוחים. מה המצב, כל מה שקורה שם, אתה יודע, בסיין, בכל צרפת המזוהמת עם חופי הים שלה והנהרות? אתה יודע, כל יום זה משהו אחר פה מבחינת הסיין, כמו שכל יום היה אחר מבחינת הרוחות במרסיי, אז אנחנו כרגע יודעים שכן יש תחרות. לא, אבל גילי לוסטיג התראיין אצלנו ביום שני, ואמר שלגבי התחרות במים הפתוחים, יש לצרפתים תוכנית בי, אם לא יהיה בסיין, יש איזה אגם אחר. זה ירד מן הפרק? אני חושב שכרגע מתוכנן לסיין, אבל אתה יודע, הם כן, כל כן. לילה, יותר נכון בארבע, לא יודע למה, בארבע לפנות בוקר, עושים את הבדיקה, וגם הלילה בארבע לפנות בוקר יעשו את הבדיקה, ככה היה גם לפני הטריאטלון של שחר סגיב, אוקיי. וזה כן התבצע אמנם בדחייה של יממה, אוקיי. אני מניח שמתן רודיטי כן אמור לקפוץ למים, זה כל פעם משתנה, זה דווקא כשיש גשם, משום מה, דווקא מתלכלך. הזיהום קורה, ואין לנו גשם פה כבר כמה ימים, אז אם הולכים לפי הנועל הזה, לפי החוק הזה, אז כן צפוי מחר מדען רודיטי לשחות, וכמו שהקוף אמר, בטוקיו הפתיע אותנו עם מקום רביעי, נראה מה יהיה מחר. אוקיי. תגיד... אתם שומעים אותי בסדר? שומעים אותך, כן, פחות או יותר, אנחנו יודעים שאתה במנהרות בדרך למטרו, או כבר ליד... אבל תאמר לי... אני בדרך לעולם ברסי, לראות את גם את החצי השני של צרפת גרמניה, וגם את ארצות הברית סרביה. מניח שהייתם רוצים להיות פה. כן, זה בטוח. בברסי צביקה היה קצת יותר ממני, אם כן הייתי שם אפילו בתחרות ג'ודו, אז אולי... לא, אני הייתי שם, היה תקופה שהיה הרבה משחקים שם. כן, כן, ברור. הייתי בנבחרת. הייתי מכבי, כן. כן, גם בנבחרת, אתה שם נפוטרופה. אבל לדעתי לא אוהב לשבת לידי הערב. תגיד רגע, את המחצית הראשונה ראינו, כבר נגמרה. לוחמן, חוץ מהתמנוב, מה אתה שומע לגבי משלחת השייט? סך הכל עשו יופי של הישגים, גם שתי מדליות אולימפיות, אחת אלוף אולימפי, אחת סגנית אלופה אולימפית, וגם הצעירים יותר, אפילו מהם עושים יופי של תחרויות. כן, לא ספק, היום במפרסיות 470, ניתאי חסון ונועה לסרי מסיימים במקום שביעי בכולל, שזה הישג שלא היה לנו מאז 2008, 16 שנה, וגם בקיץ פויל, אמנם צוקרמן הפסידה בחצי הגמר, אבל עדיין, כמו שאמרת, עיקר תשומת הלב הייתה מלכתחילה לתום ראובני, יותר נכון לשרון קנטור וגם לתום ראובני, אבל בהחלט משלחת מרשימה של 8 שייטים וגולשים, ועשו הרבה כבוד, צריך להזכיר, מאז 2008 עם המדליה של שחר צוברי לא הייתה מדליה לאיגוד השייט, וללא ספק איגוד השייט חוזר בגאווה גדלה לשדות ים. כן. כנראה שעושים שם משהו טוב בהיערכות החדשה. תוכמן, לך לבלות, יש לך כדורסל ויש לך הרבה דברים עוד על הראש, אתלטיקה. נשתמע בראשון, נסכם את העניין. תודה חברים, תודה בריאות. לכם. ביי. בריאות. ביי ביי. מה יש לנו עכשיו? אני רואה שעוד תרגיל לעלות נגמר. לא, מראיינים ומראים קטעים של דריה. מראיינים ומראים זה בסדר.
אתה אוהב את התלבושת הזה? לא היה צריך משהו של, בצבעים של הדגל, צביקה? אני חושב שצריך להיות, אבל... יודע, כל תלבושת כזאת זה עשרות אלפי דולרים. אבל גם אם עשו אותה בכחול, היא עשרות אלפי דולרים, אותו מחיר. השאלה מעצב, אנחנו לא מעצבים, לא אני ולא אתה כנראה, עם החולצות טריקו שאנחנו הולכים, וזהו. אני... חנקת אותי, אני מעצב. אני יכול לעצב חולצת ריקו שחורה. אני, אין לי מושג. רענן ברנובסקי, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, אהלן. אהלן. מכבי פתח תקווה, תארח הערב בבולגריה את קלוז'. נכון, קלוז' הרומנית. כן, מוקדמות הקונפרנס ליג, אחרי שירדה מהליגה האירופית בעקבות צמד המשחקים עם ברגה. הליגה הרומנית אחרי ארבעה מחזורים, קלוז כבר עם שני הפסדי ליגה. כן. מה אתה אומר? אפשר שם קצת להפתיע? תראה, מכבי פתח תקווה מאמינים שכן. צריך לזכור שמדובר כבר בסיבוב השלישי, זאת אומרת שאם בטעות הם עושים פה איזו הפתעה ועוברים לפלי אוף, אז כבר אתה יודע, זה נגיע מהבתים, אבל עוד חזון למועד מה שנקרא. מכבי פתח תקווה מגיעה בסופו של דבר הערב, וזאת קצת בעיה, ללא החלוץ המולדבי, חלוץ הרכש ויטלי דמשקן, לא הספיקו לרשום אותו עד אתמול בחצות, כי השחרור הבינלאומי ועוד קצת דברים שקשורים לניירת לא הגיעו מהקבוצה הקודמת שלו, מלוזן. אז בסופו של דבר הוא לא יהיה בצמד המשחקים האלה, גם ככה הוא לא ממש עדיין בכושר, הוא יתאמן רק איזה שבוע וקצת עם הקבוצה. אז בעניין הזה זה קצת חיסרון, כי הם לא ממש התחזקו בתקופה האחרונה ולא צירפו שחקנים חדשים. אבל כן, הם יודעים שקלוז' תהיה יריבה, עדיין יריבה קשה, אבל פחות קשה ממה שהייתה ברגה בסיבוב הקודם בליגה האירופית. מקווים להוציא תוצאה טובה היום, כדי באמת להשאיר בחיים מה שנקרא את הגומלין בשבוע הבא ביום חמישי. צריך לזכור, ואתה יודע, לזכותם של פתח תקווה, המסע מיום שני עד אתמול לסופיה היה מאוד מאוד ארוך, מפרך, ישנו את הלילה של יום שלישי במלון שממש נמצא, בתוך שדה התעופה של ורשה, אז הם גם פספסו יום אחד של אימונים והכנות, כי לא יכלו לצאת משם לשום אימון. היציאות והחזרות היום של הקבוצות הישראליות הפכו להיות יותר קשות. נכון. לא רק שאנחנו מארחים משחקים בחוץ ומשחקים, לגמרי. אי אפשר להגיע ואי אפשר לחזור. אני לא בטוח עוד שיוכלו לחזור, אולי הם יישארו עד שבוע הבא גם כן שם. לא אולי, בטוח יישארו, כן. הם אמרים מהמשחק הערב בסופיה, כנראה מחר וגם באר שבע ככה. אתה לא יודע. באר שבע גם אמורה לעשות את זה, אני לא קיבלתי אישור סופי לגבי באר שבע. יש פה בעיה, בעיה לא פשוטה. פשוט בגלל הפחד שלא יוכלו לצאת בטיסה מישראל, ואז באמת אפשר להסתבך אם לא להגיע למשחק. מכבי תל אביב מחר כבר תטוס להונגריה, ומכבי פתח תקווה מחר או לכל המאוחר ביום שבת תמריא מסופיה. אבל אתה יודע, אתה מדבר על מכבי פתח תקווה שהיא רוצה לעלות, ובצדק היא רוצה לנצח, יכולה לעבור את קלוז'. אם היא עולה השלב הבא, זה היא כבר בבתים? לא, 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 זה לפלייאוף. עכשיו, אם היא תעלה, ואני מאחל לה לעלות. אגב, גם לעבור את קלוז' צפיקה זאת תהיה הפתעה. נכון. קלוז' מגיע כפייבוריטית מוחלטת, ברור לנו. אבל אם הם ממשיכים באירופה, הם צריכים סגל הרבה יותר גדול. חד משמעי, אבל אז גם, אתה יודע, יהיו תקציבים, כי יהיה כסף, ייכנס כסף מאירופה, נכון, אבל תקציבים זה טוב, אבל יש קושי בלהביא שחקנים, וזאת הבעיה של מכבי פתח תקווה, הם מנסים להחתים בעיקר קשר, עוד קשר או שניים זרים במרכז הקישור, במשבצות שעזבו גם עידן טוקלומטי וגם מאור לוי, שני שחקנים שהיו מאוד מאוד משמעותיים בשנה שעברה, ובינתיים לא מוצאים להם תחליף, גם לא מצליחים למצוא תחליף ישראלי, כי אין כל כך שחקנים ישראלים שנמצאים על המדף. אני מניח שבסופו של דבר הם כן יצטרכו להביא גם שחקנים ישראלים, אבל יהיו שחקנים משלימים, לא יהיו כאלה שיהפכו את הקערה. אני רואה שמכבי חיפה ומכבי תל אביב יצמצמו את הסגל, אבל נכון, אז גם לזה הם מחכים, נכון. אני מבין שבמערכת היחסים כרגע זה לא כל כך מסתדר. היטבת להגדיר את זה ככה, בוא נגיד. כן, אני עדין. כן, לא ימהרו לתת להם שחקנים בהשאלה, כמו ש... אתה יודע, סתם אני אתן לך דוגמה, מכבי תל אביב התעניינה בניב יהושע, בקשר של מכבי פתח תקווה, ונקבו שם בתחומים של... אמרו $5 מיליון או משהו כזה. משהו כזה, כן, דיברו על 3 מיליון יורו צפונה, כי אם, אתה יודע, אבי לוזון רוצה למקסם את המחירות שלו. אבי לוזון מחליף את איזי בזה. כן, אבל אתה יודע, אבל יש לו סחורה, אתה יודע, אז הוא יכול להרשות לעצמו. 100%, אז עכשיו מכבי רוצים כסף.
לגבי הערב, לפחות לגבי מה שתורגל בהרכב, אמור להיות, אנחנו עוד מעט נקבל את הרכבים מהאתר הרשמי של וופה, זה אמור ממש בדקות הקרובות להתפרסם. חמישיית ההגנה צפויה להיות גם עם שלושה בלמים, עם קארו, מוחמד אינדי ופלמן גלאבוב, ירדן כהן אמור להיות המגן השמאלי, או אלון הזוגי או גיא דזנת יפתחו בעמדת המגן הימני, וגם בקישור לא אמורות להיות יותר מדי הפתעות, תמיר גלאזר יפתח, ניבי יהושע יפתח, גם לירן חזן ולוקה שטור. ההתלבטות היחידה הייתה האם להוסיף עוד קשר באמצע את יונתן טפר שישחק קשר אחורי, או להוסיף את אנס מחמיד כשחקן קדמי, אז שוב אני אומר, וזה לא מה שיעשה את ההבדל יותר מדי, אבל זה קצת יותר יראה על הכוונות של דן רומן. ובסך הכל, מכבי פתח תקווה, אתה יודע, באה צנועה היום, יודעת שהיא מגיעה כאנדרדוג למשחק הזה, ובטח לא באצטדיון שלה, בטח בחוץ, שגם יתרון הביתיות ככה די מתבטל, וינסו לעשות תוצאה טובה, כדי לצאת לשבוע הבא למגרש של הרומנים, ולנסות אולי לעשות הפתעה. לגבי הסגל, בהחלט, גם לגבי הליגה, מכבי פתח תקווה עוד רחוקה מלהיות סגורה מבחינת הסגל שלה, והם יהיו חייבים להביא שחקנים, אתה יודע, זה שיש כסף טוב, זה בסדר, גם מכבי תל אביב לא מצליחה להביא. מה קורה במכבי תל אביב? מתחבים עכשיו שלושה ימים, אנחנו לא יודעים, אחרי ההופעה המפוארת ב... לא, לא, זה לא, תשמע, אני ב-2-0 כבר ציפיתי שיש פה 7 ונגמר. הופעה מפוארת, היה בושה, אבל... בושה היה, נשק גרוע, למרות שהם לא אוהבים שאומרים שהם לא טובים, אבל הם לא טובים, הם לא יכולים לברוח מזה. הם לא טובים, הם יודעים את זה שהם לא טובים, אבל שוב, גם פה... תראה, הם עדיין מחפשים שחקנים, רוצים להוסיף עוד שני שחקני כנף, גם ימין וגם שמאל, אין עדיין שמות שאפשר להביא, אבל אתה יודע, יהיה לה מאמן לז'רקו, לזטיץ' עוד שבוע להכניס לעניינים את כל השחקנים. אבל למה? הם לא מחכים, הם לא מתכוננים להביא? לא, תראה, לפחות הם לא מדברים על בלם כרגע, הם הולכים ממה שיש, למרות שאני חושב באופן אישי שכן צריך להביא בלם זר כזה, אחד שיהיה עוגן בהגנה. ואדו, זה שחקן שישאר במצבת הזרים? אתה מדבר על אנרי אדו. כרגע הוא נמצא כי אין משהו אחר, אז אתה יודע, לא ישחררו אותו כל עוד לא יביאו אחרים. הבנתי. ראינו אותו גם מקבל דקות מול סטיאבו בוקרסט, אבל עכשיו הגיע אישם ליוס, ועכשיו... גם סגיב יחזקאל נכנס לכושר, וחזר דור תורג'מן, וחזר אלעד מדמון. מדמון עוד לא שיחק. נכון, עוד לא שיחק. יש הרבה, בוא נגיד, יש הרבה יותר אופציות עכשיו. צריך גם לתת זמן ללזטיץ' לחבר את כל הדבר הזה. מדמון צריך ללמוד את מכבי תל אביב. נכון, לגמרי. זה לא אותו דבר. קופמן צודק. צריך הרבה אורך נשימה. הילד הגיע מהפועל חדרה. לגמרי. נתן סיבוב ראשון גדול. נכון. מנטישה שערים. נכון. שהגיעו שחקני הרכש עם באמת וסייעו לקבוצה. הגיע דוניו, הגיעו אדני שלקחו קצת יותר פוקוס, נכון? אבל עכשיו אתה מכבי תל אביב, זה מועדון, זה כמו הבדל בין מכבי תל אביב לביירן. זה מאוד מזכיר את השחקני כדורסל שמכבי תל אביב והפועל ירושלים לוקחות מקבוצות קטנות ולוקח להם זמן להתאחלם בכדורסל. תתייחס לגיל שלו קודם כל. נכון, הוא עדיין ילד, הוא באמת צעיר. אתה יודע, הוא יודע שהוא לא בא להיות החלוץ המוביל, זה גם לא הציפיות ממנו, אבל זה בהחלט שחקן שאם הוא ייכנס לרוטציה ואם הוא יראה, אתה יודע, את היכולות שלו גם במכבי תל אביב, שזה לחץ אחר וזה קהל אחר וזה ציפיות אחרות, אז ברור שהוא גם יקבל יותר הזדמנויות. מה קורה עם דור תורג'מן? אני רואה ושומע... דור תורג'מן פתח במשחק האחרון ביחד עם ליוס ויחזקי. כל מיני לחשושים שהוא רוצה אירופה, על אף שלא היה לו טורניר אולימפי טוב, גם לא למעלה. רוצה זה טוב, קופמן, איך אתה אומר, לרצות זה טוב. כרגע עוד אין הצעות, אני לא חושב שמכבי תל אביב תשחרר אותו, אתה יודע, באיזה 400-500 אלף יורו, אלא רק אם תבוא הצעה גדולה יותר. אני חושב שבכלל, מכבי תל אביב הולכת לאיזשהו תהליך של הצהרה. גם השחקנים שהגיעו, אם זה ליוס, אם זה סיסוקו, גם סגיב יחזקאל, אלה לא שחקנים מבוגרים, שחקנים צעירים, מדמון ברור. שחקנים שמכבי תל אביב הולכת לסוג של תהליך הצהרה, גם הבלם ההולנדי הוא בין 22 או 23, משהו כזה, אז זה בעצם הכיוון של מכבי תל אביב, אני מניח שגם השחקנים רצו להביא את אותו ברזילאי שלא יצא בסוף לפועל, גם הוא היה בין 20 או 21, אז אנחנו מבינים את הכיוון, והחבר'ה האלה יצטרכו להשתלב, אתה יודע, הם יקבלו את ההזדמנות שלהם, מי שיקח את ההזדמנות שלו בשתי ידיים או בשתי רגליים, ימשיך לקבל דקות, ומי שלא, אז אתה יודע, אז ימצא את עצמו על הספסל. ככל שהעונה תתגלגל ויגיעו עוד שחקני רכש, אנחנו מדברים על לפחות עוד שחקן כנף אחד שרוצים להביא, אולי אפילו שניים, אז אתם מבינים שהתחרות גם תהיה יותר גדולה. הם יעשו את כל ההכנות עכשיו, אמרנו, בהונגריה עד השבוע הבא, גם הם לא יחזרו לישראל, יתאמנו שם. זה סוג של מחנה אימון כזה. מי זה אלה שנשארו בארץ?
כל אלה שלא נסו למשחק הקודם. אנחנו מדברים על יונתן כהן כמובן שכבר ממש לא נספר ומתאמן לבד, אבל מתן חוזז ונדב נידם, ברלין כבר הושאל להפועל חיפה, סייד אבו פרחי הושאל כבר לבני ריינה, כך שגם פה הרשימה הולכת ומצמצמת. גם השאר שנשארו פה לא אמורים להצטרף לקבוצה, כי הם גם ככה לא ממש נספרים ואין טעם להביא אותם לחול. אני חושב שנידם זה טעות, אבל בסדר. תראה, נידם משחק בקישור, ואם אתה לוקח בחשבון שיש שלישיית קישור מאוד מאוד חזקה עם יוריס ונובר וגם דור פרל וקניקובסקי, והביאו גם את סיסוקו עכשיו. נכון, אבל כשעושים חילוף, כשהקבוצה לא משחקת טוב. אני מסכים איתך, אני מסכים, מדובר בשחקן מוכשר. הוא עשה במשחקי האימון דברים טובים. במחנה האימון שהיה לקבוצה הוא היה בין הטובים, בכל משחק שהוא נכנס, ממש נתן גם גולים, גם בישולים, ממש היה מאוד מאוד בולט. אתה יודע, החליט המאמן מה שהחליט, שעדיף אולי להשאיל אותו כדי שיצבור דקות בקבוצה אחרת. כרגע הוא לא נספר בתוכניות, אבל בוא נראה, אם בכלל, אני יודע שביתר ירושלים מאוד מאוד רוצה אותו, זאת עמדה שמאוד חסרה בביתר ירושלים, הקשר האחורי, ובוא נראה. ברנוסקי, תודה. יאללה, ערב טוב, ביי. באר שבע עדיין תיקו אפס בין באר שבע לבין הקבוצה הצ'כית, מה קורה פה? יש פה ור, צביקה, לא? או שאין ור? אני רואה... פה אני... יש פה איזה ויכוח, אני לא חושב שיש ור. אני מקווה מאוד שאין פה עניין של פנדל לצ'כים, למרות שאני רואה שם את השופט, אתה יודע, ב... בוא נראה. לא, לא, אני... אם אני רואה, אז אני... הנה, זה יש פה חוזר. כן, כן. הילוך חוזר. כן. אני לא חושב שיש פה פנדל. רגע, אחרי זה. בוא נראה, זה נראה רע. השופט שרק פנדל. זה נראה רע. השופט שרק פנדל. אגב, חתואל הבקיע שער בדקה ה-20. בוטל. הוא בוטל השער אחרי שנפסק נבדל. יש פנדל לצ'כים. לא אהבנו. טוב, בוא נדבר עם עמית נאור. אחרי זה באמת נראה יותר. השופט הזה בא לי לא טוב. עמית נאור, טניס, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, צביקה, ערב טוב, רון. ערב טוב, מצוין. טוב, אז רפה נדל הודיע שלא השתתף ב-US Open, זה כבר מתחיל מה שנקרא הודעות פרידה, אם כי זה לא רשמי. תראה, בוא נראה, יכול להודיע לך שגם אני לא משתתף ב-US Open. בסדר, אז תוציא הודעה, כן, כן, זה בערך לא, הכל היום ברשתות, אני אצלי ברשתות, אבל... אבל זה בעצם על אותה רמה, כי מה, אוקיי, ואם היית משתתף, מה היה קורה? היית נפצע במשחק הראשון שני. אנשים היו משלמים לראות אותו בפעם האחרונה בטורניר גרנדסלאם, למשל. בסדר, כן, אז לכן תראה, הוא הודיע שהוא משחק את הלייבר קאפ, שזה הרבה כסף, וזה הטורניר של רוג'ר, כמו שאתה יודע. כן. ולכן גם, מה, סיפורש בטורניר של רוג'ר, אתה יודע, מה שרוג'ר עשה, ובברלין, מה, what's the story there, מה שנקרא. אבל אתה יודע מה, בוא לא נדבר על זה, הוא כנראה רוצה להמשיך ולא יודע בעצמו מה הוא רוצה לעשות. הפעם, אם חושבים על איזה פרידה גדולה, אז הפעם באה יכולה להיות... עמית, שנייה, 1-0 למלדה קוראים להם ציקה? מלדה, כן. מלדה, כתוצאה מכדור עונשין מ-11 מטר, המשך. מלדה. אז אתה יודע, הפעם הבאה שהוא יכול למצוא לעצמו איזה טורניר מעניין ולעשות כאילו, אתה יודע, איזה... ביג סטנדינג אוביישן, זה יכול להיות או ברצלונה או מונטה קרלו, שבשניהם הוא זכה 10 פעמים לפחות, ולקבל את הכבוד שלו, אבל כבר, שם הוא כבר התקרב ל-40, ועם הגוף שלו זה לא, גלי גדול זה לא יהיה. אז כנראה שבמחשבה שלו הוא באמת חושב לכוון לכיוון שם, כי best of 5 ברולנד גארוס בשנה הבאה זה לא יקרה. ואין אולימפיאדה בשנה הבאה ברולנד גארוס. ברולנד גארוס היה השנה... הזדמנות בלתי רגילה, כמו שראיתם גם על חמר, זה כבר נגמר הסיפור, הוא הגיע לגמר שם בבוסטון 250, אבל זה לא, איך אומרים, זה רק... הגוף שלו מפורק, עמית, הגוף שלו מפורק. אני אומר, בדיוק, הזמן לא פועל לטובתו, האם הוא יכול להחזיק מעמד עד אפריל ולשחק פה? הנקודה היא שגם, תדע, אתה לא יכול לבוא באפריל, ואחרי שלא שחקת 8 חודשים. כן, נו, זה נגמר, נו. אז זהו, אז לכן יכול, תראה גם, יכול להיות שהוא לא מחפש איזה משחק פרידה, או איזה טורניר פרידה, אתה יודע. וזה לזכותו, אנחנו אומרים, זכותו לעשות מה שהוא רוצה, he's earned it. אנחנו, בגלל שהוא מלך החמר, אז אנחנו מחפשים איזה פרידה על החמר, אתה יודע, או במגרש שבו זכית, או בבית. היה מדובר שהפרידה תהיה עכשיו פה באולימפיאדה.
היה, אז בואו נספר לך על משהו. הוא נפרד אבל לא טוב. מה? הוא נפרד לא טוב. כן, הוא חשב שהוא ייקח את הזוגות עם... עם איזה... עם אלקרז. עם אלקרז, זה לא הולך, הזוגות אתה גם כן כבר צריך להיות מקצוען. אנחנו בענייני פרידות, אז בואו נספר לכם משהו שאף אחד לא יודע, ובגלל שאף אחד לא מקשיב, אז אני יכול לספר לכם. מילוש ראוניץ', שלישי בעולם, קנדי. קנדי. היה צריך לפרוש אתמול במונטריאול, זה היה משחק פרידה שלו היה אמור להיות. נו, והחליט שהוא ממשיך. לא, הוא התאמן בבוקר והיה פצוע, אז הוא, כמו כל הקריירה שלו, שהייתה מלווה בפציעות ובפרישות, אז הוא בטורניר האחרון שלו, הוא פרץ לפני המשחק. היה לו צוות ישראלי בזמנו. קובלסקי נדמה לי. אז הוא פרץ לפני המשחק. שמע, אנחנו בענייני פרישות, רפה זה נגמר הסיפור, מלך החמר, אדיר ענק, אבל... מה עם וברינקה? וברינקה עוד ממשיך, הוא יותר בוגר מרפה. כן, אבל הוא נהנה, מה אכפת לו? 60 בעולם, איזה לחץ יש לו, אתה יודע, מה, פה סיבוב, שם סיבוב, במקום להסתבך בדברים אחרים, אז הוא משחק טניס וסתובב בסבב. אבל זה רק מגדיל, תשים לב שאיך נובק הוריד מעצמו את, איך אומרים, את השוויצרי, וגם את הקוף של רפה. אתה זוכר שלפני שנתיים, שרפה לקח שם את האוסטרליאן ואת היוס אופן, הם היו שוויון ב בגרנד סלאמים, ואמרנו רפה, כן, אבל אז עשו את התרגילים באוסטרליה עם הכניסה והלא כניסה והקוביד והלא קוביד. יפה, אבל זה היה אמור לפגוע בנובק, אבל הם שכחו שנובק שפוגעים בו יוצא השד, מה שנקרא. ולכן באמת זה רק מעצים עוד יותר את הגודל ההישג של הסרבי ושל הגוט. זהו, אנחנו נתקדם. תשמע, יש עכשיו מאסטרס 1000 במונטריאול, זה מעניין מהסיבה הזאת שלא אלקרז, לא נובק, לא רפה, לא נגמר. בוא נראה איך סינר, מספר אחד בעולם, סוחב לבד את הטורניר הזה לכתפיים. רק מהפחד שאולי נובק יבוא. למה? אלקרז לא ישתתף שם? לא, אלקרז לא ישתתף, נראה שבוע בסינסינטי מה יהיה, אבל הוא בעצם מושך את הטורניר לבד עם כל החבר'ה האלה שעושים לרון גרדת, אתה יודע, זרה ומדבדה וכל החבר'ה האלה. אני רק רוצה לראות את נובק ב-US Open, שאם באמת קצת מזל וטיפה ליכולת, אתה יודע, ייתן עוד אחד. אז אתה יודע, אז תראה מה זה, הוא הפך להיות הפייבוריט של כולם, אותו אחד שלא סבלו, אותו אחד שהיה את רפה ורוג'ר, כאילו, אתה יודע, הוא היה הילד הרע כביכול של החוץ ממני, ומקנור, אף אחד לא אהב אותו, ומאז שאני מאמר נגדו, הוא לא מפסיק לנצח. עמית, המון תודה. יאללה חבר'ה, רק בשמחות, ביי. דריה עטמנוב סיכמה את המוקדמות בהתעמלות אמנותית, אני מאוד מתרגשת מכל היום, כל הרגשות מתערבבים, אבל כיף. התרגילים, אני יכולה להגיד שניסיתי לתת את המקסימום שלי בכל תרגיל מחדש. הגמר מחר, הראש כבר שם. אני מתרכזת לקראת מחר ומתכוונת לעשות הרבה יותר טוב מהיום. המאמנת של הילד זוסמן אמרה לערוץ הספורט, כמו שאני מכירה את דריה, כמו שכולכם כבר שמעתם, היא גיבורה. אחרי מה שהיא עברה, לצאת כמעט בלי ניסיון ולעשות לא את המקסימום, אלא את המעבר, נכון שהיא יכולה הרבה יותר. היא נתנה היום את 100% שהיה לה להיום. אני מאמינה בה, מאמינה שמחר היא תיתן עוד יותר. זה באמת הקטע, היא סיימה במקום השביעי את המוקדמות, בקרב רב, במשחקים האולימפיים זה רק קרב רב, עם 130 נקודות ועוד 450 מאיות במצטבר, ובסדר. נשמע, גם המאמן שלה אומר... ההפתעה אגב במוקדמות, הגיע מכיוון סטיליאנה ניקולובה, בולגריה, שהיא אלופת אירופה האחרונה, והייתה פייבוריטית גם לזהב, אבל היא דורגה במקום ה-11, ולא עלתה. היא תראה את דריה בטלוויזיה, כן. תראה, העניין הוא פה שבאמת דריה עם הפציעות שלה, הפסידה הרבה מאוד תחרויות, והגיעה לאולימפיאדה, גם בלחץ מבחינת זה שהיא לא עברה מבחנים, yeah. וגם בגלל הפציעה, וכל הכבוד לה, עלתה לגמר, עכשיו נראה איך היא תתייצר. עוד הכל הגיעה לגמר, כן. וזה כבר יפה. בואו ניקח מדליה מחר. כן, תוצאה תן לי רק מהזה, שנמשיך הלאה עם הדיווחים. 48-47, דווקא הצרפתים התחילו את הרבע הזה יותר טוב, אבל זה די שווה. צרפת, בוא נע, זה לא להאמין שצרפת עושה לאנשים ללכת עם גרמניה. אלוהים אדירים, לאן הגענו? ארה לווייסברג.
איש הכדורסל, אתה יודע, שמים קצת הכדורסל לצערי בצד, אבל עוד יום יומיים זה ייגמר. ייגמר כבר... לא, להפך. Save the best for last. הרי כשקוראים עיתון מתחילים מהסוף, אני לא יודע איך אתה עושה, אני מתחיל מהסוף תמיד. אני אגיד לך, אני בעיתונים מחפש כדורסל לא מוצא, רק לבינלאומי. אבל זהו. טוב, מה החדש לנו בכדורסל הישראלי? גם הכדורסל הישראלי נראה לי קצת לקח צעד אחורה בזמן האולימפיאדה, ועוד מעט יתחילו לחזור. הפועל תל אביב, הפועל ירושלים, מתחילות לחמם מנועים לקראת פתיחת האימונים. מכבי לא הודיעו על פתיחת אימונים? על תאריך פתיחת אימונים? לא, לא ידוע לי על תאריך, אבל אני מזכיר שהיורוקאפ נפתח שבוע, שבועיים לפני היורוליג. שבוע לפני. כן, אז זה עוד אפילו בספטמבר, כאילו זה ממש... בשבוע האחרון של ספטמבר. נכון, עכשיו פטריק בברלי, עוד מעט, אני מניח... כן, תכף נגיע אליו, תכף נגיע אליו. אז הוא כבר היה אמור להגיע לארץ, אבל יש בעיה עם הטיסות, ג'ו רגלנד הגיע, יש מי שמגיע ישירות מארצות הברית, יש לו בעיה. מתי הפועל תל אביב מתחילה להתאמן? מתחילה פה בארץ או ישר בחוץ? לא, אז זהו, גם הפועל תל אביב, גם הפועל ירושלים, הן מתחילות להיות תאומות בעניין הזה, גם במהלך העונה, וגם בשבוע הבא מתחילות את האימונים במחנה בבולגריה, בסופיה. אוקיי. הם גם יערכו את משחקי היורוקאפ שלהם בבולגריה. כן, בסדר, אז הם צריכים להתאמן שם. כן, אז רוב הזרים הגיעו ישירות לשם, בגלל שבאמת קשה להשיג טיסות כאן לארץ, ראינו את קבוצות הכדורגל השבוע שטסו ביחד לוורשה, ומשם כל אחת המשיכה ליעד שלה, אז גם בכדורסל מן הסתם אנחנו נרגיש את הדבר הזה. ונראה לאן זה יוביל אותם. אני מניח שהם גם יקמו משחק אימון אחת נגד השנייה. מה עם זר גבוה שני נוסף להפועל תל אביב שהיה דיבורים ודיבורים, או גבונה, או קודם זה היה כן, אבל אני לא רואה שום דבר. לא, עדיין מחפשים, עדיין לא סגורים על זה. גם ג'ון אקבונו, אקס הפועל ירושלים, דיברו גם על טוני ג'קירי ושניהם ירדו, חשוב ירדו, אבל כרגע הפועל תל אביב עדיין לא התבייתה על מישהו. אני חושב שיש להם סבלנות בקטע הזה, כי הם מרגישים מספיק בטוחים ממה שיש להם כרגע, שגם יצטרכו לחכות קצת, אז יצטרפו קצת יותר בהמשך. מה עם עוד זרים במכבי תל אביב? מכבי תל אביב זאת שאלה. מכבי תל אביב כרגע יש לה שישה זרים, נחשיב גם את דריל מייקון שרשמית עוד לא חתם, אבל כל הסימנים מראים שהוא יהיה, רק לא בטוח שיהיה קשר ממש לפתיחת העונה, אבל מקצועית, לדעתי, אני מניח שאתה תסכים איתי, מכבי תל אביב חייבת זר שמיני, בעמדות 3-4, כי יש לה שם איזה חוסר, אם אנחנו מסתכלים... עוד לא הבאת את השביעי. כן, השביעי נגיד, כן, השביעי יהיה מייקון לצורך העניין. אם אנחנו מסתכלים על עמדות הפורוורד, בעיקר עמדת הסמול פורוורד, אז מה שנשאר, מה שיש כרגע למכבי תל אביב זה ליוואי רנדולף ורפי מנקו. כן. וחסר שם מישהו. הם יכולים לשחק עם הרכבי שלושה גארדים, שג'ורדן לויד אולי יהיה גארד שלישי, או הרכבי שלושה גבוהים, שג'יילן אורד קצת יסתובב, ואתה יודע, ישמור על גארדים, וישחק איזשהו סוג של מספר 3, למרות שהוא לא באמת. קצת פתרונות כלאיים, שאתה מגיע אליהם בדצמבר ינואר, כשאתה מגלה שמישהו נפצע, או אחד הזרים שלך הוא פלופ, לא מלכתחילה. אז זו חתיכה שחסרה בפאזל. לא כולם במכבי משוכנעים שהולכים לעשות את זה. ולהביא, מסכום במכבי כמו במכבי, אתה יודע, תמיד יש ריבוי דעות. בדיוק. אבל אוקיי, מה יש לך להגיד על בברלי? אתה יודע... אני חושב שקיבלנו השבוע טעימה ממה שהולך להיות פה כל העונה. פה את תל אביב. איך אני אמרתי? שלנו כתקשורת זה אחלה. איך אני אמרתי, לא יהיה רגע דל, אבל מה, תן לי קצת... או סקנדל או סקנדל. או סקנדל או פסטיבל. כן, זהו, תלוי מאיפה מסתכלים על זה. תשמע, אני חייב להגיד לך, נראה לי שכולם פה קצת לוקחים את הדברים ברצינות, זה גדולה מדי, אני שמעתי את הדברים, אי אפשר להתווכח על טוב הטעם של הבדיחה, אבל זה, אני לא ראיתי פה משהו באמת ניחוח אנטישמי, זה נאמר לגמרי כבדיחה, היו כאלה שלקחו את זה קצת יותר רציני, אותם אולי הם צודקים ואני מפספס פה את הפואנטה, אני חושב שכולם קצת מטפסים על עצים גבוהים מדי, וגם אופר ינאי לא מפספס הזדמנות להקוס את מקבי, ומקבי מתחילה דני פדרמן ענה לו בטוויטר, מיותר. תשמע. בעיניי. קודם כל, מדברים כל הזמן על הורדת ה... דיבורים והורדת הזה, וזה לא יורד, היום כבר ועדת המשמעת דחתה את האירורים של שתי הקבוצות
על העונשים שהם קיבלו, העונש של הפועל הוא יותר חמור, ברור, וזה לא מוסיף, וביקש בית הדין שירגיעו את הרוחות לקראת שנה הבאה, אני לא רואה שזה כך הולך. לא, אנחנו רואים שאף אחד לא מפספס הזדמנות קצת לתדלק את זה. לפספס הזדמנות, לפספס הזדמנות. ואחר כך יתפסו את הראש וגלגלו עיניים. אוקיי, ארלה, היה כיף, סוף שבוע טוב, נקווה שיהיה בסדר, שיהיה בסדר, שמור על עצמך, שמרו על עצמכם, שמרו על עצמכם כולכם, יש הרבה מה לראות. שבת שלום. בקיצור, הפודקאסטים של 103 FM.